אבל ככה אני בנוי כנראה. יפה. אז בוא נמשיך להמשך. היא צודקת. זה כמו, יש את המתיחה עם הביצים. זוכרת המתיחה? שאומרים לנו, תיקחו ביצים ותשימו, תארזו אותנו, משהו כזה. ואז כאילו פתאום מתחילים להעמיס להם כמות, ואז הם מתחילים ליפול לריצה. אתה רואה, כל פעם שזה פתאום בא לך עוד. אז מה התכלית של הפעולה? כאילו, מה אני עושה? זה כאילו, זה כל הזמן מתרוקן. אם היית במו עיניך, במו עיניך, רואה את החיסרון, היית רואה רשימה ארוכה של חסרונות מחכים. היית רואה את הרשימה. אתה רואה את הרשימה, מכאן ועד אינסוף, אתה רואה את הרשימה. אז? אז אתה אומר, טוב, שמה לי להתחיל? לא, זהו, אני לא עובד ככה היום. אני אומר, זה לא... זאת אומרת, שאתה לא רואה את הרשימה עד אינסוף. גם אפילו, אם הייתי רואה את הרשימה. אני יודע שאני נהנה בתהליך הזה. אני טוען שחלק, לפחות גדול מהנאה, נובע מידי שאתה אומר, או, הנה, סיימתי. עד שבאה הפתעה חדשה. כן, זה לסיים. אבל יש גם משהו שאתה גודל עם זה. כן, אבל לסיים, גודל המשתנה. משתנה, כאילו, אבל הכל משתנה, זה מה, אתה רוצה חברה, אז יש לך חברה, נגמר. אבל יש לך חברה, אתה רוצה כבר להתחתן, נגמר. אתה רוצה ילדים, נגמר. כל דבר מביא איתו עוד משהו שאתה צריך. זה אף לא שוקט על שמירים. אבל מה האמת, אבל מה האמת? שעכשיו אתה יחסית רגוע. עכשיו, ברגע זה. כן, כרגע. כן, נכון. זה דבר מאוד, אומר, טוב, תראה, יש לי איזה חסרונות, אני יודע שאף פעם זה לא ייגמר. הבא אחד, אני פותר אותו, נהנה ממנו, ממשיך לחיסרון הבא. עכשיו אתה כאילו, משחק אותה כאילו, כמו אין, משחק... אין, רק שמגיע כזה חסרונות. כן, כזאת. אבל מה קורה כשאתה באמת מול החסרונות, אתה אני חייב לפתור את זה, אבל למה אתה חייב לפתור את זה? אתה לא יודע שיש לך אחר כך עוד חיסרון. לאיפה אתה ממהר? וכמו נגיד שאומרים לך, אתה לפני השעה הזאת והזאת, אתה לא הולך הביתה. בכל מקרה, לא משנה מה תעשה. אז בשביל מה לך למהר, נכון? אוקיי. טוב, עכשיו התרגיל הוא כזה. אבל יש פה גם בעיה, עוד בעיה שאני זה. גם אתה לא יכול לשבת. אתה לא יכול לעצור. אני לא יכול לעצור. אני יכול לעצור לזמן, אבל אז... אני לא יודע איך אני יכול לעצור. בסדר, אבל אז גם אני נעצר, עד שכאילו יש את מה שאמרנו, את הבעיטה הזאת. בוא נמשיך לזה בדרך כלל. בוא נמשיך לזה. עכשיו, זה דבר אחד. עכשיו, במקביל, אני מניח שפעם השתתפת באיזה מפגש עם אליעד כהן, משהו? כן. יפה. שמעת פעם את הנושא של לבדוק מה אתה רוצה, למה אתה רוצה? כן. איך עושים את זה? איך אתה יכול לבדוק מה אתה רוצה? כאילו, מה לעשות בפועל כדי לבדוק? מה אתה צריך לעשות? מה לעשות? אז אני אתן לך נקודה להתבוננות. מה שאתה יכול לעשות זה ככה. תראה, נגיד, אתה אוכל, מרגיש את הסביר. שותה, מרגיש את הרבוי, מה שנקרא. מרגיש שאתה לא עייף, לא פה, לא שם, לך, שב באיזה מקום. שב בשדה, לצורך העניין, שב בשדה. למה בשדה? למה לא ליד בני אדם? או שב באיזה מקום שהוא רחוק, מהציביליזציה, לצורך העניין. למה? כי הציביליזציה גם משפיע לך על המוח. זה לא מחויב, מה שאני אומר, עכשיו אני כבר מוסיף, אבל זה לא מחויב. אפילו אתה יכול לשבת על הכיסא. שב על הכיסא. אני אומר, אם אתה רוצה לעשות את זה יותר כאילו מעניין, יותר חווייתי כזה, מהביתים מסוים, לך תעשה את זה נגיד בטבע, שב איפשהו. עכשיו שב, שב, תגיד, סיימתי את המשימות, עכשיו אני יושב. תבדוק שאין לך משימות לעשות, שב. עכשיו מה שיקרה, אתה תשב, תגיד, וואה, איזה כיף, אני יושב, כיף. ואיתם עבור לך דחף טוב, תקום, אתה צריך לעשות משהו. ואז אתה צריך לשאול את עצמך, ואז יש בתוכך את הדחף, כאילו כמו משהו דוחף אותך, קום. לשאול למה, למה אני רוצה לקום לעשות משהו, למה? למה אני רוצה, כאילו, וזה כאילו מה אני רוצה שגורם לי לקום לעשות משהו. אתה אמרת, יש, כאילו במקום ללכת לעשות, טוב, משעמם לי, בוא נראה משהו בטלוויזיה, לא. עכשיו תחשוב, למה אתה רוצה? מה חסר לך? מה, אתה רעב, אתה צמא? לאיפה אתה רוצה להגיע? מה חסר לך? עכשיו, אם אתה עושה את התרגיל הזה, אתה תגלה משהו מסוים. אתה תגלה דבר יחסי די גרוע שאתה יכול לגלות על עצמך. אתה תגלה שאתה חולה במחלה קטלנית. שהמחלה הקטלנית הזאת, היא גורמת לך לעשות דברים. כאילו עד היום אתה חשבת, הרוב האנשים חושבים, למה אני הולך לעבוד? לא. למה אני הולך לעבוד? כי זה חסר לי. אני אעבוד, אני אסיים, אני אנוח. למה אתה חוסך לפנסיה? למה אתה רוצה להתעשר? למה רוב האנשים רוצים שיהיה יותר? הוא אומר, כי אז יהיה לי, נוכל לנוח.
אבל אם את, מה היה קורה אם היית מגלה שיש לך במנגנון מתוכנת, אתה לעולם לא תנוח. לא משנה מה תעשה, מה תשיג, אתה לא יכול לנוח. לא משנה מה. תשיג את זה ואת זה ואת זה ואת זה, אנחנו נשלח אותך למשימות חדשות. לא משנה מה תעשה. עכשיו, איך אתה יכול לפגוש עכשיו? מה אתה צריך לעשות? יש בן אדם שאומר, טוב, אני קודם כל אשיג הכל, אז נראה מה יהיה. כן. יש לנו שאומר, אני לא צריך להשיג הכל, בוא נחשוב עכשיו, בוא נדמיין שיש לי וזה וזה וזה, ובוא ננסה לשבת להירגע. שם, שם. ואתה תגלה שיש מתוכך כוח, דחף, שאומר לך, קום, תעשה משהו. עד כדי כך, שאפילו אם הוא מביא לך את כל מה שאתה רוצה. נגיד זה אומר, טוב, מה אני רוצה לעשות? זה וזה וזה וזה, אין בה, תחשוב שעשית. אתה מוכן לנוח? אז אתה בא לך, תגיד, כן, אוקיי, אז בוא תנוח. יש לך כוח שביא לך, לא, אתה לא יכול לנוח. אפילו, אם נגיד סיימת לסדר את החדר, והוא מסודר, עכשיו אתה נח, טוב, עכשיו תסדר אותו מחדש. אתה אומר, אבל למה? אבל הוא כבר, הוא לא מסודר, לא, תסדר אותו אחרת. אז אתה חוזר מסדר אותו אחרת, אז הוא אומר לך, לא, עכשיו תסדר אותו כמו קודם. אבל מה, אני משוגע, מה אני כבר מחליף? מה שאני להחליף? מה התועלת שבדבר? אבל המוח, אבל זה לא משנה מה, אתה תשב מול גרגירי חול, המוח יגיד לך, למה גרגירי חול? פה אתה תשנה אותם. אתה תשנה אותם, יגיד לך תשנה אותם עוד פעם. זה אתה אומר מניסיון? כן, עליך, אני בדקתי אותך פשוט, צפיתי בך מרחוק, וזה מסקנות המחקר. עכשיו, יש בתוכך משהו שלא משנה מה יהיה, אם תרשום לו את כל מה שאתה רוצה, תרשום לו כך, כל מה שאתה רוצה, כך. יש בתוכך כוח שיגיד לך, המציאות לא מספיק טובה, אתה צריך לשנות במשהו. זה כאילו, זה כמו שיש איזו בעיה כללית, שאתה לא יודע להגדיר אותה, ואז בגלל שאתה לא יודע להגדיר אותה, אתה כל הזמן מנסה לעשות פעולות, כדי לפתור אותה. משהו כזה. עכשיו, אם אתה תגלה את זה, קודם כל, זה יוריד לך מהדחף... אני אגלה את מה? את זה שיש כוח שאומר לי, קום, תעשה? כן, אתה תבין שהוא לא קשור בשום צורה למציאות. תראה, היום, כשאתה עושה משהו, אתה חושב שהמציאות, יש איזו בעיה במציאות, אני אפתור אותו, יהיה לי טוב. תראה, יש מציאות, בעיה X, אני אפתור, יהיה לי טוב. אבל יש מצב שאתה מגלה שזה בכלל לא קשור למציאות. כאילו יש בתוכך כוח שדוחף אותך לעשות. זה כאילו, אתה תצליח לראות שהעשייה שלך לא תלוי, לא באמת זה. אתה תבין שאתה הולך בבוקר לעבוד בכלל לא קשור לחסרונות. זה בכלל יש לך דחף שאומר לך לך לעבוד. אם אתה צמד לעבוד, ישלח אותך למשהו אחר, זה בכלל לא קשור לזה, אתה מבין? עד כדי כך שאני מסביר לך, שגם אם אתה תסיים את המשימה, הוא יגיד לך, תפרק ותבנה מחדש. הוא יגיד לך, אבל משימה, אבל בניתי. הוא יגיד לך, לא, תפרק, תבנה מחדש. עכשיו, מה עומד מאחורי הדחף הזה? עכשיו, זה כי, עכשיו, אני אומר קודם כל ככה, שהתרגיל הזה, כשאתה מרגיש את הרצון לקום, אתה יודע לך, למה אני רוצה לקום? כאילו, מה מניע אותי לקום? מה הדחף הזה? כאילו, זה כמו שיש לך וירוס במערכת, שהוא אומר, אני, הבן אדם הזה, אני תמיד יגיד לו שמשהו במציאות לא בסדר. כל כך גרוע, עד כדי כך שגם מה שלפני שנייה אומר לך, אם תעשה את זה יהיה בסדר, עכשיו אני אגיד לך, לא, זה לא בסדר, אתה צריך תהפוך. לחיות אין את זה? אני בהתחלה רציתי להביא דוגמה מחיות ולא הבאתי בכוונה. חיות זה בעין שלנו, בעין שלנו, זה נראה שלחיות יש את זה פחות. לחיות? בעין שלנו, זה נראה... לחיות יש את זה פחות. נגיד החתול, נכון, החתול נגיד סיים לאכול, הוא נח. נח. למה החתול יכול לשבת? אתה צריך לזוז. למה החתול יכול לשבת? עד שאומר לו משהו, רעב. נגיד, רעב, משהו. כוואצה, הוא כאילו, איך זה נקרא? נגיד הישרדותי, הוא נגיד יעשה בדיפול שלו, נגיד פעולות שהן יותר הישרדותיות. עכשיו, אבל לא רציתי להגיד את זה, כי זה גם כן לא מחויב. לא רציתי להגיד לך תהיה כמו חתול, למרות שאני בבית מסוים, אם יש לך חתול, תגיד, אני לא זז עד שהוא לא זז. אבל הוא יכול לשבת, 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 אותו הציפור על העץ, יושבת, יושבת, יושבת. למה אתה זז? מה, איפה אתה צריך להגיע שהוא לא צריך להגיע? אתה אומר, לא, אני צריך זה, ולמה הוא לא צריך? הוא לא צריך, רק אני צריך. עכשיו, אמרו שאתה בן אדם חכם, איך בן אדם חכם לא מסוגל לבוא? בגלל שיש לנו כאילו את המנגנון שכאילו של השכל. שהוא עושה את הפעולות והוא כבר התחיל את הדחף שלו. זה לא רק... אבל זה סוג של אבסורד, זה סוג של אבסורד. זה אבסורד, כאילו, כי מה זה אומר? כאילו, מה זה אומר בעצם? זה אומר שלא משנה מה אתה תעשה, אתה נמצא בנקודת התחלה. אז כאן התוכנה. אם זה ככה התוכנה, ככה זה התוכנה. כן, אבל אנחנו נסתכל עליה. אני שהייתי בה... רגע, שנייה, השאלה מה התוכנה, מה באמת מעובד מאחורי התוכנה? אולי יש איזה מצב שאם אתה תגיד לא, אני יותר לא רוצה לעשות, אולי התוכנה תחדל מלעבוד? אני לא יודע.
אולי. כשהייתי בויפאסנה, אז גם כשאתה יושב 10 ימים, באיזשהו מקום אתה יושב, ועולים לך דברים, מחשבות, תחושות, ואתה עדיין יושב, כאילו אתה מעלה את זה. אז בוא נדבר גם ויפאסנה. שנייה. ואז אתה רואה שזה באמת נותן לך את הביטה הזאת, כאילו שאתה זה, ואז אתה לפעמים כאילו נסחף, ולפעמים אתה רואה את עצמך, אתה רואה שפתאום עוד לך מחשבות, שפתאום עוד לך תחושות, שאתה כאילו, אתה רואה את המחשבה שלך, אתה רואה את השיתוף פעולה. אני רואה, עכשיו, לפעמים אתה יותר מפוקס, לפעמים פחות. ואז אתה יכול לראות שפתאום עולה בך איזשהו, בוא נגיד, אני רוצה ללכת לאכול, ואתה מסתכל עליו עכשיו איך זה עם כל התחושות, ואתה רק מסתכל, ואתה רואה שזה פתאום גם, אם אתה לא משתף איתה פעולה, אתה רואה גם איך זה יורד. אבל זה תמיד עולה ויורד. ברווחים. השאלה, אם אתה מתפתה לשתף עם זה פעולה, או שאתה כאילו מסתכל, כמו צופה. בסדר, מכירים כבר את הסיסמאות האלה של הצופה. לא, אני לא סיסמאות, אני מחוויה אישית. לא יודע מה זה סיסמאות, אני לא רוצה להגיד. בוא נדבר שנייה על ויפאסנה. מה זה? תסביר לנו מה זה. ויפאסנה זה לשתוק. מדיטציה שתיקה, תשתוק. בסדר, עכשיו תקשיב, עכשיו תראה. בעיקרון, מה זה ויפאסנה? אתה יושב ואתה שותק. לא מדויק. בערך. בסדר? בגדול, המהות של הויפאסנה זה לשתוק. לא. אז המהות של הויפאסנה בעיניך. המהות של הויפאסנה זה... כן, אז למה אתה צריך לשתוק בשביל זה? אני מסביר, אתה במקום להסתכל, כל היום אתה כאילו, ההתעסקות שלך היא בחוץ. כשאתה עובד שם עם בני אדם, עם עוד קבוצה של בוא נגיד 40 אנשים. ואם עכשיו, דוגמא, אתה עובר תהליך, ואם עכשיו אני יהיה דיבור, אז כל אחד יגיד, מה היה אצלך, איך הרגשת, והוא יתחיל לספר לו מה הוא הרגיש, ואני אספר לו מה אני ארגיש, ואז אני אגיד, רק שנייה, אני צריך להרגיש כמוהו, לא, אני צריך להרגיש כמוני. ואז יהיה דיבור, ואז אתה כאילו מזהם את האווירה. עכשיו, כי אתה עושה כאילו מעין ניתוח פנימי עמוק. זאת אומרת, אתה פעם ראשונה נהיה רק עם עצמך, עם התחושות והמחשבות שלך, בלי שיתוף פעולה. בלי שיתוף פעולה חיצוני. כאילו, קורה זה שאתה מקבל מפגש עם עצמך, ללא גורם שיסיט את הדעת שלך. זאת אומרת, אם עכשיו אני אגיד לך, יו, צריך לעשות איזשהו תהליך, דוגמה, אין שימות, איך הרגשת? אני הרגשתי... פעמיים טוב, הוא הרגיש, ואז מה יקרה? אז יש כזה את לאדם... קצת מפוקוס. כן, ואז כאילו מה שנקרא לזייף טיפה את המציאות. תקשיב, אתה הבנת... זה החלק מה... גם שוויפאסנה, המהות שלה, זה לגרום לך להתחבר לעצמך בלי גירויים חיצוניים. עכשיו, כשאתה מדבר, טוב, נניח שזה ככה. בסדר. זה לא באמת משנה. בוא נדבר על משהו אחר. תקשיב, אתה בעיקרון נגיד רוצה להתחבר לעצמך בלי גירויים חיצוניים, אתה אומר, אני עכשיו רוצה לשתוק, לראות מה עבור מתוכי, נניח, בסדר? עכשיו, מה שקורה זה בהתחלה, כשאומרים לך את הסלפי פסנה לצורך העניין, זה נחמד. למה זה נחמד? כי בהתחלה, נגיד, אומרים לך, שב עכשיו 10 ימים תשתוק. שב, תשתוק. אתה שבע, שב, תשתוק. בסדר? עכשיו, בהתחלה זה קל, למה זה קל? בהתחלה זה קשה, בסדר? אבל אז אתה מתרגל, אבל למה זה מתחיל להיות קל מתישהו? לפחות בהתחלה, כי אתה אומר, טוב, עכשיו יש לי 10 ימים לחשוב. עכשיו, על מה אתה חושב? על העבודה, תכנונים, פרויקטים עסקיים, אתה חושב על זה, חושב על זה, חושב על זה. עכשיו, מה קורה אחרי 10 ימים? אחרי 3 ימים, זה לא משנה, אתה קם וחוזר לחיים, ואז אתה ממלא את עצמך עוד פעם באינפורמציה, ואז אתה רק כך נגיד, הולך ועושה עוד פעם ויפאסנה. אבל מה יקרה אם אתה נגיד, תגיד, אוקיי, מעכשיו אני לא מדבר, לא מדבר, נגיד. לא מדבר, נגיד. אם אני לא חייב לצורך הישרדותי, אני לא מדבר. נניח. נגיד, זאת אומרת, אני מהיום, אם זה לא למטרת הישרדות, שאני צריך לשרוד פיזי, לא מדבר, נניח. ונגיד אתה יושב, ונגיד מביאים לך אוכל ושתייה, רק תשב. עכשיו מה יקרה? בהתחלה אתה תחשוב על... אתה תחשוב על העבודה וזה וזה, אבל מתי שהוא ייגמר המחשבות על העבודה. ואז אתה נכנס לפנימי יותר, אתה מבין? כי בויפאסנה החיסרון, שזה אחד החסרונות, שאתה מפסיק את זה אחרי 10 ימים, אז אתה חוזר עוד פעם לבלגן, ועוד פעם, זה כמו נגיד שאתה מרתיח מים 2 דקות, מפסיק, אחר כך אתה מתקרים, מרתיח אותם עוד פעם 2 דקות. זה לא כמו אם תרתיח אותם 10 דקות רצוף, זה לא אותו דבר. אתה תרתיח אותם שעה רצוף, תרתיח שעה רצוף, נגיד לא יישאר מים, תרתיח אותו 2 דקות, הוא נשאר מים, אותו דבר. עכשיו, בויפאסנה, אם אתה נגיד עושה את זה נגיד 10 ימים, אז בהתחלה אתה חושב על המחשבות החיצוניות. עכשיו, תראה, הוא לדוגמה אמר שבויפאסנה אתה בהתחלה, אתה כאילו, אחת המטרות זה להתנתק מהבחוץ. להתנתק מהבחוץ, אבל מה קורה? אתה מתנתק בחוץ הפיזי, אבל הראש שלך על מה הוא חושב? על הבחוץ. על מה הוא חושב? הוא חושב על הבחוץ. על מה יש לו לחשוב אם לא על הבחוץ. אבל מה קורה שנייה? אבל מה קורה אחרי שבוע, נגיד שאתה שותק? אז נגמר לחשוב על הבחוץ.
אז אתה חושב על הזיכרונות מהעבר, שגם הם בחוץ, ואז נגמר, אז אתה חושב על העתיד, נגמר, ואז אתה מתחיל להגיד, רגע, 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 אז מה אני רוצה בכל הסיפור? כי המחשבות מתמיד עליו בחוץ, אבל כאילו, מה אני רוצה בסיפור? עכשיו, אם אתה עושה את זה לאורך זמן, אז אתה פתאום תגלה שאתה כאילו מרגיש, אין, אין, אני חייב להפסיק את זה. אני אגיד, אבל למה אני חייב להפסיק את זה? למה? אני לא רעב, לא צמא, למה אני חייב להפסיק את זה? לאיפה אני מנסה להגיע? מה אני מנסה? עכשיו, אני אומר שהתהליך הזה יביא אותך להבנה, בוא נשאל ככה, למה לדעתך בן אדם לא מסוגל לשבת על המקום בלי לעשות כלום? בהנחה שיש לו את כל מה שהוא צריך או רוצה, מה הסיבה של אדם לא מסוגל? מה הדחף הפנימי שאומר לך, תקשיב, אתה חייב לעשות, יש בתוכך משהו שאומר לך, אתה חייב לשנות את המציאות, לא משנה מה תעשה, אתה חייב לשנות אותה איכשהו. רק כשתבין, בוא תבין את זה יותר עמוק, כי לכאורה אתה אומר, המציאות לא בסדר. בדיפולט, בן אומר, למה, אתה יודע למה אני מתאמץ? כי המציאות לא בסדר. תראה, זה לא מסודר, זה לא זה, זה לא שם. אבל אם מתברר לך שבתוכך יש משהו שלא משנה איך תהיה המציאות, אתה תסדר אותה מחדש. לא משנה, תבחר צורה, תקשיב, תבחר מה אני חושב שהמציאות צריכה להיות. תחשוב שזה ככה, אתה תראה שעדיין יהיה לך דחף לשנות אותה. אבל יש לי פה שאלה. שנייה, רגע, ואז אני אגיד לך, אין בעיה, תחשוב עוד פעם, אוקיי, תחשוב שנה. שנה תחשוב מה המציאות צריכה להיות. אתה תראה שאם היא תהיה בדיוק מה שאתה רוצה, אתה תרצה לשנות אותה. עכשיו, זה לא ייתכן. כאילו, אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל זה מה שאני רוצה, למה אני רוצה לשנות? אז אני הייתי כאילו בודק בחובר שלי. לא, רגע, שנייה, קודם כל יש דחף לבן אדם לשנות את המציאות. אתה תשב מול קיר, אתה תחליף את הקיר מפה לשם, אתה תשים, אתה תחליף אותו עוד פעם. אתה אומר, אבל למה אני עושה את זה? למה אני צריך להחליף? מה הבעיה במציאות? אם אתה תבין, עכשיו, אם בן אדם רואה את הפרספקטיבה הזאת, זה גם יכול להגיד רגע, אולי כבר עכשיו המציאות בסדר, אני סתם ננסה לשנות אותה. אולי כל הרצונות שאתה רוצה, הם בכלל נובעים, הם בכלל זה לא קשור למציאות, כי כרגע כשאתה רוצה לשנות את המציאות, אתה אומר, אין, יש בעיה במציאות. אולי המציאות בסדר בכלל. מה התשובה לזה? רגע, קודם כל זה יראה לך מקום בתוכך שיש לו דחף לשנות את המציאות בלי קשר למה המציאות. בן אדם בדיפולט שלו חושב, אני משנה את המציאות כי היא לא בסדר. למה אני לובש חולצה? כי קר לי. למה אני אוכל? כי אני רעב. למה אני עובד? שלי זה. למה שאתה חושב? כאילו, זאת אומרת, אם המציאות אתה מה שאני רוצה, לא הייתי עושה. אבל אם אתה תשב עמוק פנימה, אתה תסתכל שגם אם היית אלוהים בכבודך ובעצמך, אלוהים, מה שאתה רוצה, כך, אתה רוצה את אלוהים, תהיה אלוהים. תסדר את השמש ותארח בדיוק כך שאתה רוצה, שימו אותם פיקס, תגיד, זה ימין, זה שמאל, הנה, סיימנו. תחשוב, תחשוב, תתכנן, תקח את הזמן, תתכנן, אני רוצה שבני אדם יהיה להם ככה ושיהיה ככה, ותתכנן, סיימת לתכנן, יפה, סים. מה עכשיו, עכשיו אתה מוכן לנוח, כי עכשיו אני נח. אוקיי, אחרי שתי דקות, לא, אני חייב לשנות משהו. למה אתה חייב לשנות משהו? תכננת את זה, אתה, מה אתה רוצה? גם אם היית אלוהים, היית מתכנן, עדיין היה לך דחף לשנות. שזה דחף שהוא יותר פנימי מהבחוץ. זאת אומרת, בחוץ יש לך תירוצים. למה אני מתלונן? כי זה לא בסדר, כי זה ככה, כי זה ככה, כי זה ככה. אבל אם היית יודע שבתוכך יש לך דחף להתלונן, בלי קשר בכלל לחיצוני. היית יותר רגוע, כמובן. מבית מסוים היית יותר רגוע, מבית אחר היית יותר לחוץ. אתה אומר, אז מה, אני חולה באיזה מחלה שדוחפת אותי לעשות פעולות. רבי נחמן מסופר עליו, הוא התגאה. ברור. כתוב מה, זה סיפור. לא משנה היה, לא היה, אבל אני אגיד מה מסופר שהיה, מה הוא אמר שקרה. הוא אמר, הוא שיבח את עצמו שהוא לא התחיל לעשות שום דבר עד שהוא לא הבין את הסוד שלו. עכשיו, מה הכוונה, מה המוסר הפנים? הוא אומר, אני החלטתי, אני לא עושה כלום, אני לא מבין למה. זה כאילו המהות של המסר, כאילו, אני לא רץ לעשות שום דבר עד שלא מבין למה אני רץ. עד שלא מבין איפה אני מגיע, אני לא רץ. תאר לעצמך שאתה יושב על הספה, יושב, הכל, ואתה לא רעב ולא כלום, ויש לך דחף, אומר לך, קום, לך תעשה משהו, אומר לו, למה שאני אעשה? מה הסיבה? מה אני מנסה להגיע? לאיפה? עכשיו, מה הקטע? הקטע שמתווסף, נכון שאם אתה עושה טוב לך, אבל יש לזה גם את כל העלויות, שאתה רודף אחרי זה, ואתה מפחד שלא יהיה לך את זה, ואתה אפילו לא יודע למה אתה רוצה את זה, ואתה מפחד שלא יהיה לך את זה, ועד שאתה משיג לזה אתה מתאמץ, ואתה סובל, ואתה זה, ואתה שם וזה, וכשתסיים, תשמח, תתחיל עוד אחד חדש. עכשיו אתה אומר, מה עומד מאחורה? מה... אבל אני, לפי מה שאני, הבנה שלי עד היום. כן. כל מה שצברתי, הבנתי עד היום.
נגיד שיש דבר, כמו תחושות, כמו חום, קור, לא משנה, מחשבות, שזה תמיד שמה. השאלה, כמה אני משתף, אני משתף עם זה פעולה. החוליה שאני יכול לשבור את זה, אני לא יכול להגיד שלא ימצאו בי תחושות או רצונות, זה תמיד יבוא. השאלה, שמה אני לא יכול בידור שלא יהיה לי רצונות. ולמה אתה משתף עם זה פעולה? כי אני מזוהה עם זה, לא יודע. למה? זה השאלה. לא, אז אני כאילו אומר, הדבר היחידי שאני יכול לעשות, הדבר היחידי שאני יכול לעשות, זה כמו להגיד, אז מה אם אני רעב? כאילו, מה הקשר? כאילו, אתה רוצה תאכל, אתה לא רוצה, אתה אוכל. אתה רוצה תמות. כאילו, המקום שלי... כיום אתה חושב שאתה אוכל כי אתה רעב. אני אומר לך, שגם אם היית שבע, היית הולך, עושה לך רעב ואוכל. לא, בסדר, אז אני אומר, בוא נגיד שיש מקום שלא משנה מה לא יהיה לי, אני אהיה מושלם, כי אני רוצה לעשות משהו. הבנתי. לא, רגע, אבל כרגע אתה אומר, טוב, אז אני רוצה לעשות משהו, אז אני אלך לצבע את הבית. לא, הבנתי. אני אומר לך, לא, כמו עכשיו, אותו דבר. יש מנגנון... אתה מוציא הרבה דברים לעשות. יש מנגנון שלא משנה מה, כאילו, הוא צריך לעבוד. בדיוק. הוא עובד, טכנית, הוא צריך לעבוד, אבל זה לא משנה. השאלה מה עומד מאחוריו, למה הוא צריך לעבוד? תבדל לעצמך שאתה פוגש את אלוהים, ואתה אומר לו, תגיד לי אלוהים, אני הייתי בחור טוב וזה וזה, למה לא עשית מה שרציתי? הוא אומר לך, באמת? אומר לך, כן, מה, עשיתי בחור טוב וזה, התאמצתי והשתדלתי והייתי נחמד לאנשים, ולמה לא נתת לי כמו שרציתי? אז אני אומר לך, אתה יודע, אני מתנצל באמת, בוא תגיד לי, מה אתה רוצה? אומר לו, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה, ואני אומר לך, בוא ניתן לך סימולציה, בוא אומר לך, אני אפצה אותך, אני אתן לך סימולציה עכשיו, חיים שתקבל את מה שאתה רוצה. עכשיו נגיד, הוא עושה לך בסימולציה מה שאתה רוצה, הוא נותן לך מה שאתה רוצה. ואז נותן לך, אומר לך, טוב, עכשיו אתה מרוצה נגיד? אני אומר לו, לא, אני רוצה לשנות משהו. הוא אומר, אתה משנה, מה אתה רוצה? אתה משנה, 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 משנה. הוא אומר לך, תגיד לי, מה, אתה לא, אז מתישהו זה יגיע, אגיד לך, מה, אתה לא רואה שאתה סתם מנסה לשנות? אתה מתלונן, למה לא תגיד לך את מה שאתה רוצה? אבל הוא אומר, אני ידעתי שלא משנה מה ניתן לך את התלונן, אז למה להתאמץ לעזור למישהו שבכל מקרה מה ניתן לו התלונן? אוקיי, זה כבר הבנתי. זה כמו נגיד מלצר, אתה תבוא, נגיד שהמלצר, אתה מתזז אותו, מתזז אותו, מתזז אותו, אז הוא אומר, טוב, בסדר. הוא מתלונן, שיתלונן, ואני גם מתאמץ והוא גם מתלונן, כבר אפשר נשאיר את זה איך שזה. כאילו, אחת הסיבות, מה שאני בא להגיד, שהמציאות מתעלמת ממך, אחת הסיבות שהמציאות מתעלמת מבן אדם, זה כי היא אומרת, מה זה יעזור שאני אתן את מה שהוא רוצה? בכל מקרה הוא יתלונן אחר כך על משהו אחר, אז בשביל מה לעזור לו? בסדר, זה הבנתי. מה, אבל... אבל הבן אדם משחק אותה חף מפשע, אבל מה שאת אומרת? אני לא באמת, לא, אבל הבן אדם אומר, מה, אני סתם מתלונן, אני מתלונן כי יש באמת בעיה. אבל מה הוא שוכח? שזה לא באמת בעיה, אתה פשוט ממציא את הבעיות. יש לך מנגנון שממציא בעיות. אוקיי, זה אני מתחבר למה שאתה אומר, וגם אני רואה את זה ברמה מסוימת. ככה. אבל חווית את זה? פעם חווית שסיימת את המשימות וראית שאתה לא יכול לנוח? כן. שסיימת את המשימות, אין, סיימת את כל המשימות, אין לי משימות? אני רציתי ביום שלי שקרת חופש מהעבודה, לא צריך, יש לי מספיק כמה שקלים שלי. לא רוצה, אני לא צריך. לא רוצה ללכת לבחורה הזאתי ולא לבחורה הזאתי, לא רוצה, שבע. לא צריך לעשות כלום. יושב. היא מתקשרת, אחד דחיתי, השנייה אמרת, טוב, אני הולך. אחר כך הוא מתקשר מהעבודה, טוב, נעשה עבודה קטנה. אבל ניסית פעם לנוח. לא הולך. אם אני לא עושה מדיטציה או שאני לא צריך את הסיאסטה שלי, בסוף באה הבעיטה הזאתי שאני קם ועושה משהו. או טלפון, או טלוויזיה, או למה, מישהו. למה, אתה סובל מאיזה מחלה? לא. אז למה אתה עושה כל פעם פעולות? מה, מישהו קילל אותך? כישוף? משהו? זה כמו שקראתי, זה דיפולט כזה. אבל השאלה מה עובד מאחורה? לא הצלחתי לך לא. אז אני אגיד לך. אפשר שאלה את זה? כן. אבל זה עדיין בנקודה של ניתוק מהמציאות, כי אם... זה לא עושה סתם עושה, הוא אומר, הוא משנה את המציאות, ואז... זאת אומרת, עדיין קשור למציאות. מה אתה בא להגיד בזה? אני לא מבין, כאילו אתה אומר שבנקודה הזאת אתה תראה שמה שאתה, זה לא בגלל שהמציאות לא בסדר, אתה משנה, אתה משנה כי אתה רוצה לשנות. אבל זה לא נכון, כי אני רוצה את המציאות בצורה מסוימת, בזמן מסוים. אבל שאני משנה... אבל למה? אבל מה זה משנה כבר? אם אומרים לך, תקשיב, בכל רגע אתה תרצה לשנות אותה במשהו, אז מה אכפת לך? אבל מה זה משנה כבר איך היא? לא, אבל, כאילו אם המציאות יכולה... אם במו עיניך, תקשיב, נגיד שיש דלי. ובדלי יש חור, אתה תמלא את המים עם המים ישר נוצלים דרך החור. נגיד שיש לך אין תחתית לדלי. אתה תמלא בדלי מים אם אתה ישר את המים נוצלים מבחוץ. לא, העיקר שאני ממלא את הדלי. אבל מה אתה ממלא את הדלי? אתה לא רואה את החור. כן,
אבל זה אותו דבר, אומרים לך, תקשיב, לא משנה מה, אתה יש לך, משייתה יש לך לנצח נצחים, משימות לביצוע. לא, כי אני... מה אתה מנסה למלא? לא, כי אני רוצה להנציב כל פעם בצורה אחרת, בגלל זה. אבל להגיד אני רוצה בכל פעם תוציא בצורה אחרת, זה בעצם להגיד, ואני חושב שכרגע אם זה יהיה ככה, אני אהיה מרוצה. אבל אם היית במו עיניך, נגיד שעכשיו הייתי מריץ אותך בזמן 1,000 שנה קדימה, ונותן לך את מה שאתה רוצה, קח פנסיה, קח כסף, קח זה, קח הכל, הכל ככה, קח הכל. היית אומר, טוב, עכשיו אני רוצה לנוח קצת, רוצה לשבת לנוח. היית נח, היית אומר, אני לא מסוגל לנוח. היית אומר, אז מה אני התאמצתי כל כך הרבה? הרי התאמצתי, סיפרו לי שהיית ילד, שאם תעבוד ותרבה ותרבה, אז תוכל לנוח. אבל אני לא יכול לנוח. זה לא עובד ככה. יש לי כמה אנשים שאני מכיר, שהם באמת עבדו, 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 יש להם ארגזים של כסף, ממש, בצורה מטורפת, אני מדבר איתך. של סלם או כסף? לא משנה, המון כסף. ועדיין הוא קם בבוקר ב-4 לשוק להגיש סחורה. והוא יכול לקנות את כל השוק. אמיתי, כאילו, לא צחוק. יש, תחון. בכל המשפחה התכונה, הוא קם בבוקר, הוא אומר, אם אני לא אקום, אין לו מה לעשות, הוא לא יודע. הוא מטייל, מרצדס, וילה, מה אתה רוצה? אבל השאלה היא, האם הוא עדיין יספר לילד שלו, אתה יודע, אם תעבוד, זה לך הרבה כסף, אז תוכל לנוח. רוב האנשים מניחים שהם יעבדים יוכלו לנוח. וכל האנשים מניחים שאם ימצאו תהיה מה שהם רוצים, הם מרוצים. אז אנחנו פה בכיתה מתקדמת. אבל אתה אמרתי, כל האנשים מניחים שאם יהיה את מה שהם רוצים, יהיה להם טוב. חוץ מהאנשים שוטעים כמוני שלא... לא, נסביר לך למה. מה? שכאילו, הוא מבין שיהיה רע וטוב, וזה כאילו, זה לא שאלה שיהיה טוב. זה כאילו, אתה לא מחפש את זה. נכון שאני עושה לעצמי נוחות, כאילו, יחסית, אבל זה לא האישו. אז אני לא הולך כדי שיהיה לי... אני רואה את זה כמו מזג האוויר. חם, קר, תלוי בו. אני רק חווה, זהו. עושה... אם הבנת מה יש מאחורה. עכשיו, עזוב את זה. מה עכשיו? נו, הבנתי, אני עכשיו הבנתי שיש את הדבר הזה. אבל תבין משהו, אם אתה תצליח להבין מה יש מאחורה, ואולי תצליח לפתור את זה איכשהו, אפילו להנמיך את זה, לא יודע, כאילו תצליח איכשהו להיפטר מזה, אפילו 50%. פתרת 50% מהתלון מהבעות שלך לחיים. בוא נגיד, ראיתי את זה, זה כבר עוזר לי במידה מסוימת, באמת, במידה מסוימת שכאילו, שאני יודע ש... טוב, אני רגע רוצה לתת עוד פרספקטיבה. בן אדם בחיים לפעמים מחפש אתגרים. לפעמים, מהיבט מסוים מחפש אתגרים. עכשיו, מה מאתגר אותך? מה שאתה לא יכול לעשות, נכון? עכשיו, אתה נגיד מתאמץ להשיג מטרה שאתה לא יכול, אבל אני אשיג אותה, יהיה לי טוב. כן, שעניין. עכשיו, אם נגיד היית מבין, אבל למה אתה רוצה שיהיה לך עניין? מה רע לך במציאות? מה, אתה תעקם את המציאות שלך עניין? זה כה פרדוקס, לא, אני עושה לעצמי... אנחנו עושים, אני עושה לעצמי כאילו, לפעמים כאילו אני מעין שוכח את מה שאני יודע, כאילו, מוצא לעצמי איזשהו עניין. אבל למה? מסיק את העניין. תקשיב, נגיד בחורה מסוימת, מסיק את העניין, שמה, אחורה תקופה, אני אומר לעצמי. אתה אבל מבין שעושים לך סדנה, תקשיב, עושים לך סדנת הצלחה. הצלחה, הצלחה, ואני אצליח, מה יהיה אחרי שאני אצליח? אחרי שאני אצליח, מה יהיה אז? מה יהיה אז? אז מה זה הצלחה? הצלחה זה מי שלא רוצה להצליח, הוא המוצלח. כי אם אתה לא רוצה להצליח, אז עוד לא הצלחת. אם אתה מצליח, זה מי שלא רוצה להצליח. אתה רוצה להצליח? אז אתה לא מוצלח. אם אתה מוצלח, אז למה אתה רוצה להצליח? בדרך כלל, אנשים חושבים כאילו שהם ישיגו משהו ויצליחו, ואז הוא כאילו מגדיל את ההצלחה שלו. ואז עד שהוא, אם בכלל נכנס בו המודעות הזאת אי פעם, אז הוא מודף אחורה זה. שנייה, דבר לגבי האתגר, אם בן אדם מבין שהמחויב שלו, כאילו מה שהוא הכי רוצה, זה לשנות את המציאות. זה מה שאתה רוצה, לשנות את המציאות. אז המילה, בן אדם שהיה מבין את זה, אז בבית מסוים היה מרכז את כל המשאבים שלו לפתור את זה. אמר, אוקיי, עכשיו אני עוזב את כל המשימות, עכשיו יש לי רק משימה אחת לפתור. אני רוצה להבין מאיפה נובע הדחף לשנות המציאות ולהיפטר ממנו. כאילו הוא אומר, אוקיי, הבנתי שיש לי איזה דחף לשנות המציאות, שהוא מניע את כל התהליך של השינויים, ועכשיו כאילו אתה עוזב את כל המשימות, ואתה מתמקד, אתה מתמקד בלהעמיד את הדחף הזה ולהיפטר ממנו. כי זה בעצם המחויב שלך, זה בעצם מה שמגביל, זה הצוואר בקבוק שלך. אתה אומר, אם אני אתפטר מהצוואר בקבוק הזה, אולי ייפתח משהו חדש. אוקיי, מה אתה רוצה להגיד? שואל, איפה עומד פה המרכיב של ההנאה?
כי יש פעולות שינויים מסוימים. אז אני אגיד לך משהו, אז כשאתה ילד קטן, כשאתה ילד קטן, אז אתה משיג כל מיני מטרות, יש לך הנאה. בסדר? אתה נהנה, אתה משיג, נהנה ונהנה. אבל מגיע זמן מסוים, שרוב האנשים כנראה לא חוו אותו, שאתה כבר גם מפסיק ליהנות. כי אתה אומר, אוקיי, עכשיו אני אלך לסיים את המשימה, אני אהנה, אני עוד פעם יהיה לי משימה חדשה. כבר מה אני נהנה בזה בכלל? כאילו, במה תהנה? אתה אומר, מה אני אהנה? אז אני אשיג, ואני ארצה, ואני כאילו אני טוב. לא, מהתהליך עצמו, נגיד. מי נהנה מהתהליך עצמו? אתה נהנה מזה שבסוף תקבל את זה. שאוהבים תחומים מסוימים. כן, אבל אתה בסוף בתוך מעגל סגור יש לך רצונות מסוימים. טוב, עכשיו תרצה, תשיג, תשיג. אבל זה השאלה אם אתה רואה את זה, או משהו שרואים את זה. אחד אחד, רגע, הוא עכשיו, הוא. לא, לא כל כך הבנת מה שאתה אומר. אני אומר שיש שלב, תקשיב. רגע, תעצור. אני מדבר איתך עכשיו על בעיות של עשירים. מה זאת אומרת בעיות של עשירים? למה נגיד אנשים מתאבדים יותר באופן יחסי מפעם? כי עולם האנשים יוצאים יותר בדיכאון מפעם. כי פעם היה לך צורך לשרוד. אז היית עסוק בלשרוד. היום אתה אומר, אוקיי, שרדתי, מה הלאה? לאיפה זה מוביל? אז אתה מתאבד, אוקיי? כי אתה רואה, זה לא מוביל לשום מקום בעיקרון. או שאתה לא יודע לאיפה זה מוביל, אז אתה מתאבד. אם אתה נהיה עשיר, אז בכלל אתה בבעיה קשה, כי אתה אומר, טוב, בשביל מה אני עובד בכלל, כאילו, ואני מת משהי אמור, לא יודע מה לעשות עם עצמי, אז אתה מתאבד, אתה חושב שאולי זה ייגמר, אוקיי? עכשיו, אני מדבר איתך על בעיות של עשירים, כי תבין, בן אדם שעוד נהנה מהחיים, זה בן אדם שהוא רעב. רק בן אדם רעב יכול ליהנות. בוא נראה, יש לי משפט יפה, אני רושם אותו. תרשום אותו. בן אדם ש... רק בן אדם רעב יכול להיות מהחיים, אתה מבין, אם אתה שבע, מה תהנה? עכשיו, אני מדבר איתך על מצב שאתה שבע. אתה שבע, אתה מנסה לנוח ואתה לא מצליח, אז מה לך תהנה? תהנה ממה? יש לי הכל, מה אני אהנה? מה אני יכול ליהנות? כן, אבל אדם, סביה מכל ההיבטים של החיים? חוץ מזה שיש לו איזה דחף בלתי ברור לשנות את המציאות והוא מנסה להבין מה זה. או לחיות. לא, נגיד שאתה כבר חי. לא, היה לי כאילו, למה אני חי? למה אני לא מתאבד, כאילו? לא, למה להתאבד? למה לך להתאבד? לא, הייתי יום כזה במצב כזה, שכאילו לא משנה. לא, בהנחה שטוב לך, אני שואל, בהנחה שטוב לך. הכל אבל אבלים, אז למה אני לא מסתכל עם זה? הוא מדבר על הכל אבל אבלים במובן הרע. הכל אבל אבלים זה לא נותן לי כלום במובן הרע. אני מדבר על מצב היום שיש לו, והשיג. והשיג בין אם באופן מודע, בין אם באופן של דמיון מודרך, זה לא משנה. השיג הכל, השיג את המטרות. השיג את כל המטרות. עכשיו, אתה אומר לו, לך תהנה. לך, מה אני אהנה? לא, לך תטייל לשם, לך, מה יש שם? לא, ואז תראה ככה וככה, ואני אראה ככה וככה, ואז מה? ואז תהיה שם, ואז תרצה לחזור הביתה. לא, נעשה לי בבית. אז לא, אבל עכשיו תרצה לנסוע לשם, תיסע לשם, אבל תחזור לפה, תחזור לפה, מה עשינו פה? אם הם מרכיב של הנאה בחיים, אז למה שישנה בכלל? אתה מרגיש, נגיד, מנוון, אתה רוצה לעשות ספורט, אתה עושה ספורט, אתה אומר, אני רוצה לנוח. אז תכף, מה אתה רוצה, לנוח או זה? לא, אני רוצה את מילון מסוים. תהיה במילון המסוים, תרגיש שאתה רוצה לשנות אותו עוד פעם. אבל זה כמו, זה כדי לעשות דבר, כל מה שיש לך, אתה רוצה את ההפך שלך. כל הענה, אז כל הענה, אז כל הענה נסגר. נו, בוא נגיע לנקודה, אנחנו כבר עשינו כסיבוב גדול מדי. אני מראה הרבה היבטים של הדבר. לא, הוא עוד נמצא לי בשלב של אולי אני אהנה. אני אומר, גם ליהנות אתה צריך חיסרון. אבל אתה אומר, בשביל מה לי עכשיו לקום, להתאמץ, ללכת לשם? לפתור איזו בעיה, לסיים אותה, ליהנות, ואחר כך אני אעשה עוד פעם את אותו תהליך. מה עשיתי בזה? לא, אני אומר, לכל הדחף לשינוי נובע מזה שאדם רוצה ליהנות ממשהו. כי אם אין לי משהו שאני יכול ליהנות ממנו, אז למה שאני אעשה משהו בכלל? אז אל תעשה כלום באמת. לא, אז אני מנסה להבין את ה... תנוח. שנייה, שנייה, אני מנסה להבין את המצב הזה. אבל למה יש לך רצון ליהנות? ואתה גם לא תמיד נהנה, זה לא נכון. זה לא נכון, זה לא נכון. יש שלב שאתה כבר מתחיל לעשות דברים גם בלי ליהנות. זה מה שאני שואל. האם זו סיטואציה שאין שום הנאה במציאות, או אף על פי כן הוא רוצה לשנות? זו התופעה. שאין. אין לו שום הנאה במציאות, הוא יודע שאין לו שום הנאה במציאות, אף על פי כן הוא רוצה לשנות. עכשיו, אם השכל שלך... הוא משנה כדי לא לקבל הנאה. הוא יודע שלא לקבל הנאה והוא משנה. אם הוא נהנה בעצם השינוי. עכשיו, אם השכל שלך הוא חלש, אם אין לך הרבה שכל, אתה אומר, אני אעשה ואני אהנה. אבל ככל שיש לך יותר שכל, לפחות ב... לא שכל מוחלט, אבל ככל שיש לך יותר שכל בדברים האלה, אתה מתחיל פחות ליהנות. כי אתה כבר רואה את הנולד, זה מה תהנה. אתה אומר, אני אלך למסעדה, זה, ואני אהנה וזה, ואז אני אחזור הביתה, ואז עוד פעם, מה עשינו בזה כאילו? תבין, אז, אם יש לך הרבה שכל, אתה כבר לא נהנה, ואתה מרגיש שיש לך דחף בלתי מוסבר לשנות את המציאות בלי קשר לכלום. אתה כאילו אתה תלוי בלשנות המציאות. אבל מה יש מאחורה?
כאילו הענאה שאתה מפיק זה בעצם השינוי. אתה גם לא כל כך נהנה מזה, אתה כבר לא יודע, זה פשוט נכפה לך, זאת השאלה, למה אתה משנה? זאת בדיוק השאלה. כאילו משנה את המציאות וגם לא נהנה? יש שלב שאתה כבר לא נהנה. זה כמו שהלכו אותך למשימה, אמרו לך, אתה צריך לעבוד, תעבוד, תשנה, תשנה. אתה תפקידך לשנות. אף פעם שאתה לא נהנה מזה. אבל איך אתה פה אתה נהנה? אתה כאילו נהנה מזה, אבל אתה לא באמת נהנה מזה. כאילו זה לא מוביל לשום מקום. אתה מבין שזה... לאיפה זה מוביל? לא, כי עכשיו אני מבין שאני משנה כי אני רוצה ליהנות. כי אם אני יודע שאני לא נהנה, אז אני לא אשנה. ככה, כאילו עכשיו אני... זה נכון, אבל יש שלב, אני מסביר לך. כי אתה כרגע עוד בראש חומר, אין, ואז אני אסיים, ואז אני... של השינוי והמילוי. אבל יש שלב שאתה כבר תמלא הכל, ואז אתה כבר תראה שאתה מתחיל לחזור על עצמך. כן, זה אבסורדי, כאילו. מה אתה רצית להגיד? מה אתה רצית להגיד? היי. קודם. אז מה עושים עם ה... אני רוצה לשמור את התשובה, הבנתי. אז קודם כל הסתם. אין תשובה. בלתי מוסבר. ופה נגמר הסיפור. כן, רבי נחמן אמר, הייתה בת מלך, שהיה צריך להוציא אותה מפשו. הוא אמר, בסוף הוא הוציאה. איך שהוציאה לא סיפר, אבל בסוף הוציאה. מה חשב תחשוב, צריך לשום שכל כדי להוציא. אתה צריך שכל כדי להוציא אותה, אבל כתוב, איך שהוציאה לא סיפר, אבל בסוף הוציאה. בסוף הוציאה, איך שהוציאה לא סיפר. אז באותו דרך היא אמור קצת הסיבה לזה? לא משנה, זה סתם יותר לך, מי החליט שצריך לספר לך את הסוף? אולי אפשר לספר לך את הסוף. רגע, אבל אני בא להגיד עוד פעם, אני בא להגיד קודם כל, התרגיל הספציפי הזה, אם אתה יושב עם עצמך, יושב, מסתכל על העץ, אומר, אני לא זז עד שהעץ לא זז. למה הוא יכול להישאר פה ואני לא? מי החליט את זה? מה שקורה זה שאם אתה בציוויליזציה, יש לך את השטיפת מוח שאומרת, אתה צריך לעשות, אתה צריך לחיות, אתה צריך לדאוג להישרדות שלך, אתה צריך להגיע, אתה צריך לחסוך, צריך להקל לשם. אז אתה שם נגיד בטבע, אבל אתה אומר, אם נגיד הייתי נולד במדבר, גם הייתי רוצה להגיע לכל המטרות האלה? לא. אולי כן. לא, כי מדבר... אז זה האבסורד, זה האבסורד. היית רוצה להגיע למשהו. זה האבסורד, שגם היית נולד במדבר, היית מרגיש שאתה צריך לעשות משהו, אבל למה? כי לכאורה, סיימת לאכול, תנוח. אין מישהו. כרגע. עכשיו, קודם כל, זו שאלה שאתה יכול לשאול אותה, מה? אני מסביר עוד פעם, אתה יושב על הכיסא, על העץ, לא משנה, ואתה שואל, למה אני רוצה לקום? למה אני רוצה לקום? יש לך דחף שאומר, קום, אין, אתה תשתגע, קום. לא, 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 למה אני רוצה לקום? למה? לאיפה אתה שולח אותי? אתה אומר לרצון, לאיפה אתה שולח אותי? הרצון אומר, לך, לך. אתה אומר לו, לאיפה אתה שולח אותי? ללכת לאיפה? לאיפה אני אגיע? אתה אומר, מה, אתה חושב, תעבוד עליי? אתה תגיד לי, לך, ואז אני אסיים, וזה, ואז שלח אותי לעוד משימה. מה, תעבוד עליי? עכשיו שנייה, זה דבר להתבונן, לבדוק מה אתה רוצה. תגיד לו, אוקיי, למה אתה רוצה לשלוח אותי? לאיפה אתה שולח אותי? תחשוב שעכשיו מישהו תופס אותך ברחוב, ואומר לך, תקשיב, אני שולח אותך לאיפשהו. אתה אומר לו, אוקיי, בסדר, והוא אומר, אבל לא רוצה. אז הוא אומר, מה זה אתה לא רוצה? אני אעשה לך רע אם לא, ואם כן, אעשה לך טוב. אתה אומר, טוב, בסדר. ואז אתה מסיים, פתאום אתה רואה אותו שם. אתה אומר, טוב, עכשיו אני שולח אותך לעוד מקום. אתה אומר, סליחה, מה נסגר פה? אז הוא אומר, אבל אני אתעלל בך. אתה אומר, לא בסדר, תתעלל בי, תערוג אותי, זה לא משנה כבר. אתה בכל מקרה, אתה כל מיני מתזז אותי משימות, כבר תערוג אותי וזהו. אתה מבין? עכשיו, אתה אומר לו, גם מי שלח אותך בכלל? עכשיו, מה יקרה אם לא תשתף איתו פעולה? מה יקרה? אתה מבין? טוב, לאיפה זה מוביל? עכשיו, למה בן אדם כל כך מפחד לנוח? למה בן אדם מפחד לנוח? למה? מה יקרה אם אתה לא תעשה כלום? מה יקרה? כי אם אתה תהיה מרוצה המציאות, אתה לא תהיה קיים יותר. אתה כאילו אומר, אוקיי, יש אני, יש המציאות. מה גורם לי להרגיש שאני קיים? בזכות זה שאני משנה את המציאות. אם אתה תפסיק לשנות את המציאות ותגיד, מציאות, אני מרוצה ממך ב-100%, אותו דבר, אתה הפכת להיות כלום. כאילו, אתה במציאות כבר אותו דבר, וכאילו נעלמת. זאת אומרת שכאילו האני, כדי לתחזק את הקיום שלו, הוא כל הזמן שולח אותך לבצע משימות. וזה לא קשור, לא משנה מה היה בכלל. רבי נחמן אמר משפט, אמר, אין לאדם לדאוג אם יהיה לו מעות עם לב, ואדם לא צריך לדאוג אם יהיה לו כסף או לא, כי בין כך ובין כך יבלה את ימיו בשלה. כי בכל מקרה אתה תחיה אותו דבר. עוד דבר, עוד דבר? יבלה מה? יבלה את ימיו בשלה. רבי נחמן אמר, ואין לאדם לדאוג. תראה, זה ברור שזה לא, ברור שזה לא בטוח. זה ברור, ואם יהיה לו כסף הוא לא ימות בסוף, נכון? לא, ימות, אבל... אבל לא מרעב, מתאונת דרכים, במחלה סופנית.
בסדר, זה חכם, ימלא, אבל אף אחד לא אומר מה, בכמה הוא ימלא. לא, אמר יבלה את המשנה. יבלה, הוא גם לא... הוא אומר, בסך הכל הזה לא משנה, זה יהיה אותו דבר. אתה, אם לא תהיה מרוצה מזה שאין לך כסף, אתה לא תהיה מרוצה מזה שהמלצה אחר. לא משנה, אתה לא תהיה מרוצה משהו. תחיה יותר שנים. מה זה משנה? עכשיו, מה האמת? קודם כל, מה זה משנה? דבר שני, אתה מניח שתחיה יותר שנים. מה האמת? אתה ראית הומלסים שחיים פחות? ואם נגיד אנשים עשירים חיים יותר, אז הם חיים יותר טוב? הדבר נוסף, אתה גם מניח שתחיה יותר שנים, אבל אולי בכל מקרה אתה חי לנצח בכלל. האם יכול להיות שאתה בכלל חי לנצח, ולא משנה איך תסובב את זה, אתה תמשיך לנצח נצחים, תסיים פה, אתה... כמו נגיד חלום. אתה מסיים לחלום, אתה מתעורר. ומה עכשיו? עוד חלום. תכלס, מה שונה פה מהחלום? אותו דבר. גם שם לא יודעת שזה חלום. פה אתה, אולי פה זה חלום. אתה לא יודע, צאים פה, אתה עובר למשחק אחר, אולי זה ממשיך, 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 ממשיך. אתה יודע שזה מצב יותר גבוה? עכשיו, רגע, אז אתה מניח, אתה אומר, כן, ואם אני אתאמץ, אני אחיה יותר. תחיה יותר פה. מה אכפת לך, תחיה יותר פה, תחיה יותר שם? דרך אגב, כל הקטע של מוות הוא די לא הגיוני. למה הוא לא הגיוני? כי בחיים הכל עובד במחזוריות. אז למה לך לחשוב שהחיים הם סופי, שהמוות הוא התחלה, כאילו, הנלדה זה התחלה והמוות זה הסוף, למה? ההיגיון אומר שכנראה גם בזה יש לך מחזוריות, אתה תמות, אתה תחיה, כאילו, כמו כל עונות השנה, נגיד העץ מת, אז העץ מת, או שבעוד כמה חודשים הוא עוד פעם יתחיל מההתחלה. הוא יתחיל מההתחלה, כדור הארץ תחריב אותו, בסוף הוא יחריב אותך, ואז יתחיל מההתחלה עוד סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב, אותו דבר. בדיפולט, נגיד דוגמה כך אבן. אבן, נגיד קיר, תשמיד אותו, תהרוס אותו, הוא עדיין קיים, אלא מה, הוא במקום אחר, תשמיד אותו משם, הוא במקום אחר, זה מחזור אחר. ההיגיון אומר, בדיפולט, שגם החיים זה ממשיך, אתה תמות פה, אתה יודע, תרכיבו אותך למשהו אחר, ישבצו אותך במקום אחר ביקום. זה ממשיך. עכשיו, מההיבט הזה, גם כן, מה אתה מפחד, שתמות? איך אתה יכול למות? אתה כאילו, אתה, מה שאתה לא יכול לא להיות אתה. זה ממשיך, להמשיך, להמשיך, להמשיך. גם אני ראיתי לי לסנסון של ילד, כאילו... מה אתה שם לב? סתם, בוא נגיד אתמול הייתי במסעדה, נכון? או הייתי בחול, הייתי בטיינה, הייתה לי חברה, לא משנה, כל דבר, טה-טה-טה-טה. ותקופה זה נגמר, וזה כאילו, נגיד, זיכרון. ומה הזיכרון הזה אומר? זה כלום. יכולת גם להיזכר בזה גם בלי שזה קרה. זה גורניש, בדיוק. אז בוא נדמיין משהו עכשיו שאני מלך, שהייתי מלך. וכמו שאני אדמיין שהייתי עכשיו בצבא, או הייתי עם מישהי, או שהייתי באיזה טיול, או שהייתי ב... ואז זה קורא לי שכאילו אני רואה את זה כאילו אונליין. במקרה שהיה לי כמה חוויות כאילו מסוימות, זאת אומרת, זה לא משנה. ואני אומר, וואלה, זה חלום שכמעט כל מי שכאילו שרוצה. אתה שם, נגמר באותו רגע, זה כאילו לא היה. עכשיו, כן... אבל כמה התאמצת להשיג את זה? במקרה שלי לא התאמצתי, זה קרה. אז גם נהנית פחות. נהניתי, כאילו, ואז אני אומר לעצמי, שנייה. מה קורה, כאילו? כאילו, אז אני כן זורם עם החיים, אבל זה כאילו, זה כמו כאילו הפאקמן, אוכל אותי, טיק, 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 וכל זה, זה כאילו, השובל של המים, כאילו, אתה יודע שאתה עושה ככה על המים אצבע, כאילו, ואז כאילו יש כזה שובל, ואז הוא נעלם. אני זוכר, כאילו, בוא נגיד, כאילו, אני בן 40 כמעט היום. אני עשיתי דברים לפני 20 שנה, אני כאילו לא זוכר אותם בכלל. למדתי דברים, קיבלתי תעודות, לא זוכר בכלל מה למדתי. כאילו שזה בכלל גלגול. בוא נגיד גלגול, אני אומר, בוא נגיד פה. יש לי פרקים בחיים, שכאילו, אני רואה תמונות, אני אומר, אני הייתי שם, לא נכון. כאילו... אולי התמונה מזויפת. לא, אז אתה באת למה אני מתכוון, זה כאילו אתה עושה מסלול, והוא כזה נמחק, מתשתש, אתה עושה מסלול ומתחשק. שתראה כזה, כמו שהוא אומר, שכאילו, שאומרים שכל יום, אחרי שאתה מתעורר, אז כאילו, כל הזיכרונות שלך והכל, כאילו שמים לך את זה מחדש. לא בכל שאתה מתעורר, זה כל שנייה אפשר להגיד את המולבש, את המערכת שכל שנייה מתכנתים לך את הזיכרון מחדש. אתה לא באמת יכול לדעת מה היית לפני דקה. אתה יודע שכרגע אתה חושב שלפני דקה היית איקס, אתה לא יודע אם זה באמת היה. רגע, יש לי שאלה, שאלה קודמת. זה של המוות. רגע, הקיר הזה קיים או לא? קיים. אז אם הוא קיים, אז זאת אומרת, אם הקיר הזה יתפרק, אם הקיר הזה מתפרק, אז הוא לא קיים, הנה מוות. מה זה קיר? הצירוף של סך כל החלקים? קיר, הקיר הזה, כמו שהוא עכשיו.
איפה נגמר הצירוף שלו? אבל מההיבט הזה, אם זה נקרא מוות, אז אתה בכל מקרה מת. לא משנה כמה תאכל ותחיה, אתה מת, כי כל רגע אתה מישהו אחר. נכון. אתה אומר, בוא נעשה ככה, בוא נגדיר שהקיר זה לא החלקים של הקיר, זה הצורה הספציפית הזאת במקום בזמן הזה. אז מההיבט הזה שייך מוות. נכון. נכון, אבל מההיבט הזה זה מוות בלתי נמנע. אמרנו, אתה מתאמץ לחיות כמה שיותר כדי לא למות. נכון. אבל אתה בכל מקרה מת, כי אתה בעוד שנייה, זה כבר לא אתה הקודם, מה התאמצת? אתה בכל מקרה מת. מה, אתה לא רואה שאתה בכל מקרה מת? מצד שני, אתה בכל מקרה גם נולד מחדש, כי אתה יכול להגיד, טוב, אז כל רגע זה מוות ולידה, אז אני אמות פה, ייוולד שם. מהפרספקטיבה שהצורה היא הקיום, נגיד, אז כל רגע אתה מת מהיבט מסוים, ונולד במובן מסוים. רגע, אז מאיזה היבט אמרת שאתה לא מת? שום דבר לא מת. אז אתה מסתכל על המהות של הדברים. שאלה מה זה המהות של הדברים? אם היית צריך להמר, מה קורה אחרי שאתה מת? מה נגיד היית אומר? זה כמו נגיד שואלים מישהו... זה כמו נגיד... מה? מה זה המהות? פעם חשבו שנייה, פעם נגיד חשבו על כדור הארץ, חשבו שאתה כאילו הולך, הולך, הולך עד שאתה נופל. נכון. אבל אתה לא נופל, אתה ממשיך. עכשיו נגיד לדוגמה, נגיד יש כאלה שחושבים, נגיד שהיקום קיים 14 מיליארד שנה. 15, זה לא משנה כמה. זה מה שהם חושבים, אבל מה האמת? אתה מחר יחשבו, לא, זה היה קיים אינסוף זמן. יפתחו טיפה את הראש, שאומרו, זה בכלל יקום בתוך יקום, משהו, והוא קיים אינסוף זמן. תבין, זה כמו שיש איזה מישהו שחושב, נגיד שהיקום טיסה, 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 תתקל בקיר, אין קיר. או תחזור להתחלה, זה גם לא יכול להיות, אתה לא יכול לחזור להתחלה, כי יש משהו שמקים, אם אתה כדור נגיד, ויש מחוץ לכדור עוד משהו. אתה יכול להיות שאתה לא יכול להגיע לשם, אבל יש עוד משהו. אז אתה יכול להגיע להם בחשיבה, אז זה מרחב אינסופי. עכשיו, כל הדברים פה הם אינסופיים. נגיד, אתה חלק במערכת, שהיא מערכת סגורה, שכמות מה שישנו לא גדל ולא קטן, אז למה אתה חושב שתמות? יש לך מציאות שיש בתוכה אינסוף דברים. עכשיו, לא יכול להיות ביותר מאינסוף דברים, ולא יכול להיות בפחות מאינסוף דברים. אני רואה שינוי. אבל, סליחה, אבל אם אני לוקח את העת הזה ואני מזיז אותו לפה, אז הוא מת. הוא לא מת, הוא רק זז למקום אחר. הוא נולד פה. הוא נולד. העת, עכשיו הוא נכנס במצלמה. הוא לא מת עדיין, החלקים שלו נמצאים. אם תשים על כל חלק קטן, תשים GPS, אתה תראה אחר כך כל החלקים איפה נמצאים. לא ראית בסרט שלקחו, שרפו, ואז כל החלקים התחברו חזרה? כלל חוק שמור האנרגיה. אז מה זה העת הזה? מה הקיום של העת הזה? העת הזה, זה לא קיים? יש לך מציאות, יש לך מציאות. יש לך מציאות, יש לך מציאות. האטום קיים פה. השאלה מה... העת זה סך כל הדברים ביחד נקרא עת. אתה אומר סך כל הדברים ביחד נקרא עת, נכון? נכון. העת הזה יכול למות או לא? אתה מגדיר עת כסך כל הדברים בצורה במקום הזה? כן. אז הוא תמיד מת, הוא כבר בעוד שנה זה כבר אחד אחר, זה כבר צורה במקום חדש. אין רגע שהוא עוד רק שווה. אין רגע שהוא חד. בכל מקרה כל רגע מת. אז אני לא הבנתי, אז איפה החלוקה של המוות בחיים? כל שנייה כל דבר מת, לא הבנתי, אני אסביר לך, יש מהות ויש צורה. כן. אם אתה מסתכל על המהות של הדברים, שום דבר לא מת, כי המהות לא יכולה למות. אם אתה מסתכל על הצורה של הדברים, הכי חיצונית, גם כן שום דבר לא מת, כי הכל מת כל הזמן. כאילו, כי שום צורה היא לא חוזרת פעמיים. תקשיב, אם אתה מסתכל על המהות של מה שזה עשוי, זה לא יכול למות. זאת אומרת, החומר שמענו זה עשוי לא ימות לעולם, נכון? נכון? אבל מה החומר הזה? אם תלך לצורה החיצונית ביותר, אז שום דבר לא חי יותר מרגע אחד למקום אחד. למה? כי כל דבר, כי בכל רגע זה כבר משהו אחר. למה? עובדתית. אלקטרונים שזזים שם. לא רק שהם זזים. יש שינוי, כי זה ברגע הזה וזה ברגע השני, זה כבר שתי ישויות שונות. כן, זה משהו אחר. שנייה רגע. אז רגע, באיזה מובן זה לא מת? אמרת, המהות שלו לא מת? אני מסביר לך עוד פעם. ומה המהות שלו? אני מסביר לך עוד פעם. אם אתה מסתכל על המהות שלו, אתה אומר, מה זה עשוי? ממש הכל עשוי. מה אז כל הסוגיה? מ-X. ה-X הזה לא יכול להיעלם. כי ממנו הכל עשוי. ה-X הזה...
איך אני יודע שה-X הזה לא יכול להיעלם? כי ממנו הכל עשוי, הוא המצוי הראשון. בסדר, אבל... נגיד, אני הופך את זה לאפר נגיד? אני יכול להעלים את האפר נגיד? האפר... אתה יכול להעלים את הצורה של האפר, אתה יכול להעלים את הצורה, לא את המהות שלו, את החומר עצמו אתה לא יכול להעלים. מה? אתה יכול להעלים את הצורה, לא את המהות שממנו זה עשוי, לא את המהות הראשונה שממנו זה עשוי. ולמה המהות הראשונה? המהות הראשונה בגלל זה יצא הראשונה. האם אתה מבין שלא משנה מה תעשה, תמיד יהיה את אותו גודל של מקום ואותו גודל של זמן? אתה מבין את זה? כן. יפה. אתה מבין שהמקום והזמן ממלאים את הכל? כן. יפה. אז המקום והזמן, זה מקום וזמן בצורה מסוימת. לא משנה איך תסובב את זה, זה יישאר אותו מקום. מקום וזמן? זה, זה מקום, מה יש בפנים? ומה זה עשוי מקום וזמן? זה מקום וזמן? יש מקום שאין בו מקום, יש זמן שאין בו זמן, לא. לא, כן, אבל זה מקום... מקום וזמן מלאים את הכל. כן, אבל זה חסר לי פה משהו, כן. מקום וזמן, אבל צריך להיות משהו במקום ובזמן. צורה של מקום וזמן, יש עוד צורה. לא, יאללה. שיש צורה... שויה, המקום והזמן מעלים את הכל, אם לא המקום והזמן לא הכל. לא, יש מקום. בגלל שיש משהו, בגלל שיש שתי דברים במקום, אז יש גם זמן, כי הוא זז. הזז... יפה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו, זה לא אכפת לי. מבחינתי יש מקום וזמן, זמן מקום, רק מקום, רק מקום, זה לא שני. יש משהו ראשון שממלא את הכל. אם אתה מסתכל עליו, שום דבר לא יכול למות, שום דבר לא יכול להיוולד. אם אתה מסתכל על הקצה ההפוך של שכל צורה היא הדבר עצמו, אז כל צורה, בכל מקום בזמן, זו צורה אחרת. אז במילה גם כן שום דבר לא יכול... אז במילה, כל דבר הוא נולד לשנייה, באמת אחרי שנייה. בכל מקרה. רגע, שנייה. מה גורם לך לחשוב שאתה לא מת? תקשיב, אם היית לוקח את עצמך של גיל שנה, האם שייך לומר שזה אתה של היום? אז אם אתה מסתכל על המהות, אתה אומר, זה אני, לפני 50 שנה לא הייתי קיים, בעוד 50 שנה לא הייתי קיים, אבל באמצע זה דומה, זה אני. אבל אם אתה תגיד לו, אם אני הולך על המהות, אז מה שיש היום היה כאן גם לפני 100 שנה. ומה שיש היום יהיה כאן גם בעוד 100 שנה. ואם אתה הולך על הצורה הסופית, אז בכל מקרה אתה של עכשיו ואתה של עוד שנייה זה כבר מישהו אחר. אז אתה גם כן אין משמעות לחיים עם הלב. אבל אם אני מסתכל על המהות, אני גם לא הילד בכלל. נכון. אם אתה מסתכל על המהות הראשונה, לא שייך להיוולד, לא שייך למות, כי המהות תמיד קיימת. אם אתה מסתכל על הצורה הסופית, גם לא שייך למות ולהיוולד, כי אין לזה משמעות, כי בכל מקרה אתה בכל הגע, אז כל רגע יש לידה ומוות. כל רגע זה לידה של משהו חדש, מוות של משהו קודם. כן, עכשיו... אז מה זה החיים ומוות? החיים ומוות זה באמצע. אז האמצע שאתה אומר, נגיד, הקיר הזה, מצד אחד אני יכול להגיד שכל שנייה הוא מת, מצד שני, נגיד, אם יעשו את הקיר הזה... ככל שאתה הולך החוצה יותר לצורה, הצורה משתנה. ואם אתה הולך לצורה הסופית ביותר, שזה בעצם הצורה הספציפית שבמקום ובזמן הזה, צורה ייחודית, בכל מקום בזמן יש צורה ייחודית אחרת. אין שני מקומות בעולם שיש באמת אותו צורה. למה? כי זה כבר במקום אחר. אין שני זמנים שיש באמת אותו צורה, כי זה כבר זמן אחר. אז זה משהו אחר. מה שאתה אומר בקיצור, אין שתי זמנים באותו זמן. גם אם זה אותו דבר, לא השתנה כלום, זה כן. בזמן אחר, אז יש שינוי. יש שינוי, זה לא אותו דבר. אז מהבית הזה כל דבר מת ונולד בו, בכל העניין. עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? בואו נחזור לראשון. לראשון, אתה קולט שיש לך פשוט פחד להיעלם. יש לך כאילו דחף, שאומר לך, אתה קיים ותשנה משהו. כי אם לא תשנה כלום ואתה תסכים עם המציאות, אז אתה בעצם תיעלם. איך נדע שאתה קיים? עכשיו, מה פה האבסורד? תיעלם במובן... שאתה לא תדע יותר שאתה קיים, אתה לא תדע יותר שאתה קיים. אתה תחדל מלדעת את קיומך. עכשיו, מה זה כאילו אומר? זה כאילו כמו שאתה בעצם רוצה לעשות לעצמך רע. תבין מה זה אומר, זה בעצם אומר, אתה רוצה לעשות לעצמך רע. כי אם לא יהיה לך רע, איך תוכל להרגיש את הקיים? זה כאילו, אתה אומר, אוקיי... או לעשות רע. אתה כאילו אומר למציאות, לא, לעשות רע. אתה כאילו אומר למציאות, תקשיבי, לא משנה מה תעשי, כאילו המציאות אומרת, טוב, תגיד לי מה אתה רוצה, אני אתן לך. אתה אומר, תקשיבי, לא משנה מה אתה עשיתי, זה הרי, אל תתני לי את כל מה שאני רוצה. אם תתני לי את כל מה שאני רוצה, אני מבטיח לך, אני אבקש משהו חדש. למה? כי אם היא תתן לך את כל מה שאתה רוצה, היא מאיימת עליך. היא תגרום לך לא להרגיש את הקיים. ואז אתה כאילו, זה אומר שיש בך דחף פנימי של אוי ובוי, המציאות הולכת להיות מה שאני רוצה, אני חייב לשנות משהו. נגיד, בן אדם רוצה משהו, ואז פתאום איך שזה מגיע מה שהוא רוצה, הוא פתאום ממציא רצון חדש. למה מצאת רצון חדש? מה נלחצת? כי הוא מתחיל לפחד, הוא אומר, רגע, ואם יהיה את מה שאני רוצה, אז אני כבר כאילו ירגיש שאני נעלם.
אני חייב לדפוק משהו, חייב להרוס משהו, חייב לצור משהו חדש. זאת אומרת שהרצון לשנות הוא בעצם הרצון ליצור חיסרון. זאת אומרת שבעצם הקיום שלך מוגן על ידי הסבל שלך. הסבל הוא בכלל, הוא בעצם ההגנה של, של הקיום. זאת אומרת, אם יום אחד משום אחד תקשיב, אני יכול לעשות לך שלא תסבול בכלל, אני אומר, תיזהר, אל תצא שאני לא אסבול בכלל. לא אסבול בכלל, אני לא יהיה קיים. תיזהר, אני לא רוצה לסבול בכלל. זאת אומרת שבפרספקטיבה הזאת, מה אתה בכלל מתלונן על זה שאתה סובל? הסבל מגן עליך בכלל. אלמלא הסבל לא היית קיים. אתה מבין? ואז אתה נמצא בלופ רציני. עכשיו, למה לופ נהיה עוד יותר רציני? כי אתה אומר, רגע, אני קם בבוקר בשביל להיפטר מהסבל. אומרים לי שהסבל בכלל מגן עליי, שאם אני אפטר ממנו אני אהיה בבעיה יותר קשה, ואם אני אראה שאני אפטר ממנו אני אצור אחד חדש כדי לשמור את קיומי. עכשיו, יש בזה דבר עוד יותר גרוע, כי אם אתה אומר, אוקיי, הסבל שומר עליי, אז אני כבר לא אלחם בו. אם אני לא אלחם בו, אז לא יהיה סבל. אם לא יהיה סבל, אני לא יהיה קיים. אם הסבל שומר עליך, אוקיי, אוקיי, טוב, טוב, אז אני בכלל רוצה להרגיש רע. אוקיי, אז זה כבר לא רע. רגע, אם זה לא רע, זה כרצוני, זה כרצוני, אז אני לא קיים. אז אני חייב לרצות להרגיש רע ולהתכחש לזה שאני רוצה להרגיש רע. אתה צריך להרגיש רע, אתה כאילו רוצה להרגיש רע, אבל אתה אומר למוח שלך, רגע, אבל אסור לי להודות בזה. כי אם אני יודע בזה, אז אני לא ארגיש רע, ואז אני לא אקיים. אז מה זה עזר לי שאני מרגיש רע? לכן אתה אומר, כזה דבר, אני ארצה להרגיש רע, אני אתחיל לרצות רצונות וישבש את המציאות. כאילו נעשה בלגן ונתלונן על המציאות שלא בסדר, אבל אז אני צריך לשכוח שאני רציתי את זה, ושזה בכלל עוזר לי, כי אם אני אזכור את זה, אז כבר אני לא ישנה עם המציאות, אני לא ישנה עם המציאות, אני כבר המציאות, אז אני לא קיים. אז הדחף הזה נובע ממך? רגע, שנייה, אתה הבנת? אתה בא, מה זה נכנס לפרדוקס? אתה גם אומר, רגע, אז עכשיו לקום בבוקר, לנסות לפתור, לשנות את המציאות או לא? זאת אומרת, אני מנסה לשנות המציאות. אם אני אצליח לשנות המציאות, אז אני לא אקיים. אז אני לא אקיים. טוב, אז אם אני כבר אקבל את המציאות איך שהיא, אני גם לא אקיים. אז מה לעשות עכשיו? אז אולי אני אנסה לשנות אותה קצת. אבל מה זה לנסות אותה קצת? אם אני רוצה לשנות, אז למה רק קצת? אני רוצה לסיים את המשימה. לא, אני צריך, אז אתה אומר, טוב, אז אני ארצה לשנות חצי. רגע, וכשיגמר החצי, אתה תהיה מרוצה? אם כן, אתה עוד פעם בבעיה. אתה אומר, טוב, אז אני ארצה רק חצי לשנות. לא, אבל אז מבחינתך זה כבר השלם. כי אם אתה רוצה לשנות חצי, תשלם חצי, תשנה חצי, אז עוד פעם אחת, לא, אז אתה אומר, לא, אז אני ארצה לשנות יותר מה אני אשנה חצי. אז מה, אני רוצה לעשות לעצמי רע? אם אתה רוצה לעשות לעצמי רע, בשביל מה לפתור את החצי הראשון? אז אם אני לא רוצה לפתור את החצי הראשון, אז אני עוד פעם בלי, אז עוד פעם אני נעלם. זה גם מה שאתה אומר לי פה, בסופו של דבר, ככל שההבנה שתסגור יותר מעגלים גדולים יותר, אז בוא נגיד, זה אותו דבר עם מה שאתה תשתחרר. הרצון. שאני אהיה שם, בחול אני אהיה לי טוב, אתה לא הבנת את מה שאמרתי עד הסוף, נכון? אתה, אבל לא, אתה יכול לחזור על זה? אה? יכול לחזור בערך. בערך. בערך אפשר הרבה דברים לחזור. בקיצור, בסופו של דבר, אני צריך... טוב, ואז מה שיקרה, אתה עמדת עד אחד הלופ הזה מורכב. אתה מבין שיש לך גם רצון לפתור את הסבל, גם רצון להישאר בסבל. אם אתה תגיד, טוב, אז בוא נלך על החצי, אז אתה עוד פעם בבעיה. כי אז מעבר לזה כבר פתרת. קיצור, לא משנה מה אתה תעשה, אתה בבעיה. ואז מה שאתה אומר, אין, אני חייב למצוא לזה פתרון. חייב למצוא פתרון ללופ הזה. חייב איכשהו לפתור את הבעיה הזאת. אין, חייב למצוא לזה פתרון. כי אחרת מה, אתה סתם חולה נפש. לך תפתור לי משימה, אז צריך לפתור אותה, תבדוק. אם אתה תהיה מרוצה, תיזהר. זה לא, אתה לא תהיה קיים. אז אתה צריך להיות לא מרוצה, אני לא מרוצה, בשביל מה בכלל פתרת אותם הלכת תחילה. וזה משגע, אוקיי? ואז צריך לפתור את העניין. ואז מה אתה עושה? אוקיי, עכשיו בוא ננסה להבין מה... וזה דרך אגב רבי נחמן אמר, שיש שלב בחיים, בחיפוש, שאתה מגיע למצב שהכל שמחה רע. הוא אומר, בחיפוש הרוחני, כשאתה מחפש, יש לך תמיד איזו תקווה באופק. אתה כאילו אומר, אוקיי, ואז אני אהיה ככה ויהיה לי טוב, ואז אני אשתוק ויהיה לי טוב, ואז אני אהיה מאושר ויהיה לי טוב, ואז אני לזה ויהיה לי טוב. יש תמיד איזו תקווה. הוא אומר, אבל יש שלב בחיפוש הרוחני, שאתה מגיע למצב שהכל שמחה זה רע. הכל רע. רע עבורך. שנראה לך, רע מבחינתך. הוא אומר, שכל מקום שאתה מסתכל, אתה רואה חושך. אין, אתה כאילו כבר לא יודע איפה לזוז. אתה אומר, אין, לא יודע מה לעשות. אני ארדוף אחר רצון, לא ארדוף אחריו. אני אשיג אותו, אני בבעיה. אני לא אשיג אותו, אני בבעיה. אני אשיג אותו חלקית, אני בבעיה. אני לא אשיג אותו. אני ארצה חצי, לא משנה איך צועב את זה, אתה בבעיה. אתה כל עוד אומר, אז מה לעשות? וזה לא פותר את הבעיה, כי אתה עדיין רוצה לעשות. כי אתה עדיין, כי אתה אומר, טוב, אז אולי אני אקבל את זה, תקבל את זה, אתה גם בבעיה. קיצור, אתה מכל הצדדים, אתה כלוא. זה
רבי נחמן אומר, אז מה אתה אמור לעשות אם הגעת לכזה מצב? רבי נחמן אומר, תקשיב, יש רק פתרון אחד. עכשיו, אחרי שאין לך לאיפה לרדוף, עכשיו תתחיל לחפש את האמת. למה? כי מהיבט מסוים, ואני מדגיש מהיבט מסוים, עד שלא הגעת למצב הזה, אתה לא באמת מחפש את האמת, כי יש לך עוד אינטרסים. כשהגעת למצב הזה, עכשיו אין לך כבר אינטרס. אין לך אינטרס, כי אין לי שום אינטרס, מבחינתי ככה וככה נדפקתי. עכשיו אתה יכול, בוא נבדוק עכשיו מה האמת. ועכשיו המוח לא יכול לאיים עליך, תקשיב, אם נעשה ככה וככה, יהיה לך רע. אתה אומר, מה? לא משנה, זה מעגל סגור, את מתאים עליי, צריך חיסרון אחר, מה, אתה חושב שאני לא יודע, שזה בכל מקרה אותו דבר? ואז אתה מחפש את האמת, רבי נחמן אומר, וצריך שיהיה האמת, אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוקף, ללא שום דופי. צריך לחפש את האמת לאמיתה. וצריך שיהיה האמת אמיתי, נקי, ברור, צלול ומזוקף, ללא שום דופי. כאילו לא תחפש לי את האמת, עזוב אותי עם האמת, תחפש לי אמת אמיתית, נקי, ברור, צלול ומזוקף, ללא שום דופי, שיהיה אמת אמיתית. עכשיו, מה זה אומר בפרקטיקה? זה אומר שאתה אומר, רגע, רגע, בוא נבין מה קורה פה. אני רוצה להיות קיים, ואז מתחיל מזה כל הברדק, ואז אתה מתחיל לשנות וכו' וכו'. ואז אתה אומר, בוא נבין על מה הכל מושתת בכלל. ואז אתה, ויש פה, ועכשיו אפשר לעשות פה עוד כל מיני סיבובים. תחשוב ככה, תחשוב ככה, תחשוב ככה, אפשר לפרט פה עוד פירוטים בתהליך. אבל בסוף, ועכשיו אני אעשה דילום, בסוף זה מוביל אותך להגיד, אוקיי, הכל מתחיל מזה, שאני בטוח שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו, ומפה מתחיל הלופ. יש הבדל במה שיש למה שאין, ואז אני יכול להיות קיים ויכול להיות לא קיים, ויש את הכימהות שלי ואת הצורה שלי, וכדי לשמר את הצורה אני צריך לשנות מצורה אחרת, ויש חיצרון, יש יתרון, וזה וזה וזה. זאת אומרת שכל הבלגן הזה, כל הלופ הזה נשען על הנחת יסוד שאומרת, יש הבדל בין יש להם. אז שימו לב שעוד פעם, יש פה איזה תהליך, זה לא איך אתה מגיע לזה, איך הגעת למסקנה הזאת. אבל מהתהליך הזה שאתה חופר פנימה, אתה פתאום רואה בעין רגע, אז כל הלופ הזה נשען על, על דבר אחד. כל הרצונות, מחשבות, אז יש להם. ועכשיו, פה אתה צריך לבדוק מה אתה רוצה. כי פה עכשיו, מבחינתך, לשאול מה האמת, זה בעצם לקחת את האופציה, שאולי אין הבדל בין יש לבין, ואז נגמר כל הסיפור. כל הסיפור נגמר. אין יותר קיום, אין יותר רצונות, אין יותר זה, אין כלום, כאילו, נגמר. צריך לקחת את, את האופציה. אז אתה מפחד כמובן, כי אתה מבין שכאילו עכשיו זה לאמר על הכל, אתה מפחד, אבל אם אתה שואל את השאלה הזאת, איכשהו אתה לא מפחד, ואפשר לפרט, למה אתה מפחד, למה אתה לא מפחד, זה לא משנה. בהנחה ששאלת את השאלה ויצאת מהצד השני, אז מסתיים לך הלופ. אז מסתיים לך הלופ, ואז אתה לא אכפת לך קיים, לא קיים, כן קיים, אני קיים, לא קיים, מה קיים, מה רוצה, מה לא רוצה, לא משנה. זה כאילו זה לא רואה כלום. לא שאתה קיים וזה לא אומר לך כלום, אתה פשוט לא יודע את הדברים האלה. בשביל הדיבור שלנו נגדיר את זה כלא יודע על זה. אתה, המוח שלך מפסיק לחשוב, רגע, אני רוצה להיות קיים, אני לא רוצה להיות קיים, אני קיים, אני לא קיים, אני יודע שאני קיים, אין את הדברים האלה יותר, זהו. ואחר כך כשאתה חוזר לפה, אז אתה בדיוק באותו לופ, אותו דבר בדיוק, יש לך רצונות, ואתה רוצה להיות קיים, ואתה לא רוצה לא להיות קיים וכו' וכו', אבל אתה כבר יודע לאיפה זה מוביל. אתה כבר יודע שבסופו של דבר, אתה קודם כל, אתה יודע בתוך תוכחה שאין באמת שאלה בכלל. אתה יודע בתוך תוכחה כאילו כשהמנגנון מאיים עליך, כשהמנגנון אומר לך, תקשיב, אתה שלי, אז אתה אומר לעצמך, אני בכלל בטוח שיש הבדל בין ישלם, ואז המנגנון כאילו נעלם, כי הוא לא יכול להתקיים בלי שתאמין שיש הבדל בין ישלם. ודבר נוסף, רבה שלך את כל הפרספקטיבות, שאתה רואה שזה לא מחויב, שאתה מצליח לראות מה טוב וזה שרע לך, אתה אומר, כי אם רע לי, זה בכלל טוב, כי זה דוחף אותי ללא להיות קיים. ואם טוב לי זה בכלל מאיים עליי שאני לא אקם ואני רוצה עוד קם, אתה מצליח לראות את זה מכל הפרספקטיבה. ואת כל זה איך אתה מתחיל ב... זה שאתה יושב על הכיסא, אומר אוקיי, למה אני רוצה לקום? זה לפחות היה הסיפור... למה שמישהו... כמובן שהסיפור יותר ארוך, עם יותר אפשרויות, והסתעפויות, פרטים, אולי ככה, ואולי ככה, ממה שככה, ואיך ככה, ולמה ככה, מיליוני אופציות. אבל זה פחות או יותר, זה חלקים נרחבים בסיפור. עזרת ברבי נחמן בשביל כל המחשבות האלה? לא, רבי נחמן עזר לי בעיקר בזה שאומר לי, תקשיב, אם הסתבכת, תחפש את האמת. פשוט תעבור אמונה אמונה, תבדוק מה האמת. אין בספר של רבי נחמן את הפרטים, אין את כל הפרטים האלה, אבל יש לו הנחות כלליות, תחפש את האמת, בסוף הכל יכול להתהפך לך לטובה. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, יש הרבה אנשים, נגיד, שרוצים להתאבד, בסדר?
עכשיו, הרבה פעמים אתה רוצה להתאבד כי אתה חושב שהמציאות רעה, אתה חושב שאם תתאבד זה יעזור לך, או שיהיה לך פחות רע, או משהו מעין זה. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים שהם רוצים להתאבד, שאם בן אדם היה חושב שיש פתרון, שהוא יכול ליישם אותו ושאול אותו, הוא לא להתאבד, זה בדרך כלל ככה. עכשיו, אלא מה, שהרבה פעמים אנשים שמגיעים למצב שהם רוצים להתאבד, הם כאילו בטוחים שאין מישהו בעולם שמבין אותם. אין, אומר, אין, אני הגעתי למצב שאין אפשרות לצאת מזה, זה לופ אינסופי, משהו מעין זה, אף אחד לא מבין אותי, אין פתרון, בוא נתאבד, נניח. הוא חושב שזה יעזור לאיכשהו, יכול להיות שזה עוזר, יכול להיות שלא, לצורך הדיון יכול להיות שזה עוזר, יכול להיות שלא. עכשיו, מה שאני מנסה להגיד, זה רבי נחמן, אחת הסיבות שאני הערכתי אותו, בהתחלה ולפחות, זה בגלל שהוא לא שיקר אותי. הוא לא שיקר אותי. איפה הוא לא שיקר אותי? בעיקר בנושא של תורה סמך ד' בחלק א' תורה סמך ד' בליקוט המרן, בנושא של החלל הפנם. היו שאלות שכולם התיימרו לתת להם תשובה, והוא במקום לתת לי תשובה, אמר, אני אסביר לך את השאלה ואני אסביר לך למה אין תשובה. זה היה הסיפור. עכשיו, אני אמרתי, הוא לא מבלף. עכשיו, כי הוא כאילו גם מסכן את עצמו, כשהוא אומר אין תשובה, איך מורה רוחני יכול להגיד אין תשובה? באיזה שאלה? לא, הוא עושה משהו יותר. יש שאלה פילוסופית, יש שאלה פילוסופית, יש בחיים האלה שאלות מסוימות שאין להם, שכאילו אין להם תשובה. לא משנה, עכשיו לא ניכנס בדיוק לעניין, אבל הקטע שהוא כאילו כבר סמכה, שאנשים הולכים אחריו, הוא צריך לתת להם פתרון, אמרו לו את השם, לא יכול לפתור את זה. אבל תאמין לי, זה מה שכתוב, משהו מעין זה, כתוב, אני לא יכול לפתור את זה ותאמין לי שאין בה, כתוב ככה. אני אי אפשר לפתור את זה, אני הופך את זה טיפה, זה לא כתוב בדיוק, אני מתמלל את זה, אומר, אי אפשר לפתור את זה, אבל תאמין לי שאין שאלה. כאילו, תאמין לי, אין לנו תשובה, אתה לא תאמין לי תשובה, אף אחד לא היה לו תשובה, לאף אחד לא תהיה לו תשובה, ומי שאומר שיש לו תשובה משקר, אבל תאמין לי שאין שאלה. מה הייתה השאלה? זה הקונספט שלו. אבל זה גם תשובה. אה? מה הייתה השאלה? כן, אבל למה שאני אומר לך שאין שאלה? אבל קודם, יש שאלות של איך יכול להיות, יש, זה לא משנה עכשיו מה השאלה. שאלות פרדוקסליות, כאילו אם אני קיים, לא, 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 זה המהות וצורה. איך יכול להיות בגדול השאלה המהותית היא, איך יכול להיות שאתה קיים והמציאות קיימת? כאילו משהו כזה, זאת אומרת, אם המציאות נמצאת בכל מקום, אז איך אתה קיים? אבל לא יכול להיות משהו שקיים בלי שהמציאות תהיה קיימת בתוכו. אין משהו, המציאות קיימת בכל מקום, נכון? אין משהו שהוא לא, שהמציאות לא מקיימת אותו. כאילו איתה ביחד. אז איך אתה קיים? אז אם אתה קיים, אז אם אתה קיים, יש משהו שהוא לא מציאות? כאילו, איפה עובר הגבול, אוקיי, זה אני, זה המציאות. זה כאילו, זה שתי זמנים באותו זמן. איפה עובר הגבול, זה אני. זה לא משנה, שם זה בכלל היה בהקשר של אלוהים. אם אלוהים הוא, אם אלוהים הוא עד סופי, אז איך הוא ברא את העולם? זה שם היה בבית אחר. עכשיו, בכל מקרה, זה מה שבאתי להגיד, זה כזה דבר, שיש מצבים שמאוד רע לך בחיים, אבל מה שאני ידעתי לפחות, עכשיו, עד שאני לא, מבחינתי, עד שאני לא סיימתי את הסיפור שלי, את החיפוש שלי, לא ידעתי לאיפה זה מוביל, מאיפה יודע לאיפה זה מוביל. עכשיו, רבי נחמן אמר, בסוף הכל מתהפך לטובה. או כמה שזה רע, בסוף תראה שזה בכלל טוב. כמה שזה רע, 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 בסוף כמה שזה רע יהפוך לך לטוב. עכשיו, אני לא יכול לדעת כזה דבר. כי עד שאני במו עיניי לא ראיתי, ולא הבנתי למה זה ככה, אז אני לא יכול לדעת, זה זמן הוא אמר. אבל מצד שני, ידעתי שהוא לא שקרן, ואני ידעתי, או לפחות האמנתי, או רציתי להאמין, שאם רבי נחמן היה חושב שהמסקנה בסוף שצריך להתאבד, הוא אומר לך, לך להתאבד. כאילו אין פה לא נעים, זה אם רבי נחמן היה מגיע למסקנה. תקשיב, חקרתי את החיים, וידעתי למסקנה הכי טוב, זה תנסה למות בהקדם אפשרי. אז הוא היה מביא את זה, והוא גם רוצה את הדרך להעביר לך את המסר הזה. גם לא בצורה ישרה, כי יצנזרו אותו. הוא היה שהוא מנווט אותך, הוא היה מנווט אותך, הוא אומר לך, תקשיב, תתאבד, זה הפתרון האולטימטיבי. היה דוחף אותך לשם. אבל רבי נחמן לא דחף לשם. רבי נחמן דחף אותך אין שום ייאוש בעולם כלל, אין שום ייאוש בעולם כלל, אל תתייאש, ותחפש את האמת, ואז תצא מהלופ. ויש שכל חדש, שאם תגיע לסוף, תגלה אותו ולא יהיה לך שום שאלה. לשם הוא דחף. עכשיו, אני ידעתי, או אמנתי, או רציתי להאמין, שהוא הבין את הבעיה, אמרתי, כאילו, אמרתי, גם אם לא עלה את, כאילו, הוא הבין את הבעיה ובכל זאת הוא אמר את מה שהוא אמר. כאילו, זה לא היה בקטע שכי יש אנשים, זאת אומרת, הוא לא הבינתי בכלל את הבעיה. כמו שאנחנו מסבירים פה, מי שנקלע לבעיה כזאת, אומר, מי הבין את הבעיה? איזה פסיכולוג יכול לפתור לי את הבעיה? מה יפתור לי את הבעיה? כאילו, מה הוא יודע על הבעיה בכלל? כן, עושים שאתי לאיזה NLP, והם אומרים, בואו, אני אתן לך כלים כדי להצליח, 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 להצליח.
אם תצליח, מה, שפתרת את הבעיות שם? מה זה אומר, אני אין שום יוש בעולם כלל? רבי נחמן אמר, אל תיאשו את עצמכם, כי אין שום יוש בעולם כלל. יש לזה הרבה מובנים מהפירוש, אין שום יוש בעולם כלל. אין דבר כזה להתייאש. אין מה להתייאש, אתה לא אמור להתייאש. כאילו, אם אתה תלך עד הסוף, אתה תמצא פתרון. אין, אל תיאש, לא משנה מה אל תיאש. יש לך רצון, לך אחריו עד הסוף, או מטרה כללית, לך אחריו עד הסוף. עכשיו, אני בא להגיד שההנחיות שלו היו, אין ייאוש, תבדוק את כל מה שאתה, בסוף יש משהו שמתהפך לטובה, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, תבין משהו נוסף, חדש, אבל אתה תקבל אותו רק כשתבין הכל, עד שלא תבין את הכל אתה לא מקבל, אתה אומר, אין לך, מה זה, אין, תבין הכל, תבין. ותחפש את האמת. זה המשפטי מפתח. עכשיו יש את השלב שכבר לא אכפת לך בסוף זה מתהפך לטובה או לרעה, כי זה לא משנה, אתה רק רוצה לצאת מהבעיה. עכשיו יש עוד משהו נוסף, כי כשאתה נכנס ואתה מעמיק, אתה גם מבין שאתה לא באמת יכול למות. כי מתי אתה חושב שאתה יכול למות, נגיד, אומר, אתה תתאבד, נגיד, אבל מתי אתה חושב שאתה יכול להתאבד, כי אם אתה פרימיטיבי, לחשוב שאתה זה הגוף שלך, נגיד, אומר, אני הגוף שלי, אני אמות, וזה מחשבה ילדותית כזאת. כמו ילדותית, מסיבות כאלה ואחרות, אבל אם אתה מי שאתה בעצם זה הקיום שלך, אז איך אתה הרוג את הקיום? איך אתה יכול להרוג את מה שקיים, יש משהו שגורם לך להיות קיים, איך אפשר להרוג אותו? ואם אתה מבין שאם אתה תהיה קיים אתה בבעיה, אז אתה בעצם לא יכול להתאבד, כי זה לא משנה מה אתה עושה, אתה קיים. בכל מקרה, ההנחה שלו הייתה, בסוף, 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 מה שנשאר זה משפט אחד, תחפש את האמת. תחפש את האמת, ואז אתה הולך עם האמת עד הסוף, אז קורה מה שקורה, זה פחות או יותר הסיפור. ולכן אין מישהו, לכן נגיד שמישהו בא אליי ומספר לי שרע לו, והוא נגיד לא מבין אותי, אבל תגיד, לפחות אתה חושב שאני מבין אותך? כאילו, גם אתה לא מבין את הפתרון, אבל מה אתה חושב, שאני לא מבין את הבעיה? אתה לא יכול להגיד שאולי שאתה מבין את החיים בצורה כזאת שאני לא הבנתי מה נגיד. נגיד שמישהו אומר, אני הבנתי שככה וגם אתה חושב שאני לא הבנתי את זה, גם אני הבנתי את זה. אני כבר לא יכול להסביר לך אפילו את הבעיה. אבל יש פתרון. אתה יכול כאילו... אתה הבנת? כמו שאירלנד. אוקיי. שאלה קודם. כן, דבר. שאלה שהיא, אם שאתה מבין שהרצון שלך, הבסיסי שלך זה לשנות, האם שם זה משתנה סוג הרצונות, או שזה נשאר אותם סוג רצונות שיש לי נגיד עכשיו? אני אמרתי קודם תשובה לשאלה הזאת. אמרתי שזה... כן, אבל אמרתי עוד דבר, אמרתי שמבית מסוים אתה פתאום תגיד, אוקיי, אז זה מה שאני רוצה. יבוא לך רצון חדש לפתור את הרצון. אם האדם בעצם אלוהים, הוא שכח שהוא אלוהים, סוג של... עכשיו הוא... הקטע שזה לא יעזור לו להיות אלוהים, כי מה שאתה חושב אלוהים, גם תהיה אלוהים אתה בבעיה. לא, לא מה שאני חושב אלוהים. מה שאתה אומר, לצאת מהמשחק, או שתקרא לזה. אוקיי. אז למה הוא עשה את זה? מי זה הוא? למה הבן אדם עשה את זה לעצמו? אז אני מסביר לך, התשובה לשאלה הזאת... כאילו, שמה אני אגיד לך, אתה יודע למה הוא עושה את זה לעצמו? כי הוא רצה להרגיש שהוא קיים. נגיד, היה אלוהים, הכל היה אחד, הוא לא הרגיש שהוא קיים, ואז כדי להיות קיים, הוא עשה הרבה, כדי, ואז הוא תחזק ביניהם בעיות, כדי שהם תמיד יהיו קיימים. אבל למה זה לא תשובה? אני אומר, אוקיי, אבל למה, מה מלכתחילה היה חסר לו? כשהוא היה אחד, מה היה חסר? הדבר שני, גם איך יוצאים מזה, או האם אפשר לבחור לצאת מזה. וזה מה, מה השאלות שאין להם תשובה? לא, זה שאלות שיש להם תשובה. כי הן לא פרדוקסליות. שאלות שאין להן תשובה זה שאתה מביא שני דברים סותרים אחד את השני, ואתה אומר, 100% שזה ככה ו100% שהפוך. אז מה אתה בא להגיד? אני אעשה פשוט להבין מה... בסדר, אז יש כאילו סוג של יציאה מהמשחק, נכון? אז... גם אם אני אגיע לשם, מה זה ייתן לי? אם מלכתחילה רציתי לבוא לפה, כאילו, למה אני יוצאת לשם? למה אתה מבין? קודם כל מסיבה ברורה, כי אז אתה תדע שאתה רצית להיות פה. אז זה לא דבר. ואז מה? גם, מה כאילו... אם אתה... רוצה לחוות אולי, מה... אם אתה נגיד לדוגמה, מוצא את עצמך קשור לאיזה עץ, נגיד. אתה מרגיש רע. ואם אתה פתאום רואה את הסרט, ואתה רואה בסרט למה רצית להיות קשור לעץ, ומה זה נותן לך, ומה הסיבות, ואיך אתה יכול להשתחרר אם אתה רוצה, וכו' וכו'. אז אותו דבר אתה מרגיש שאתה קשור לעץ.
אתה קשור, יכול להיות שאתה גיד, אוקיי, אני בוחר להישאר קשור לעץ, אבל אתה יודע. שאתה יכול, אם אתה לא רוצה, אתה יכול לעשות ככה, ושאתה יודע שלמה זה קרה, ומי הביא את זה, ואם הייתה אפשרות אחרת, לא הייתה אפשרות אחרת. אלא מה, שכרגע אתה כבן אדם רגיל, אין לך מושג מה קורה מעבר. יש לך בבוקר את המשימות שאתה צריך לבצע, את הרצונות, וזהו. אתה לא יודע איפה זה התחיל, איפה זה בא, מה המטרה, לאיפה זה מוביל, מה קורה, מי נגד מי, זה פשוט רצתה. אני רציתי שכאילו מה... אתה תקוע עם משימות, לך תבצע אותם, צאים ועביר לך משימות חדשות. כאילו זהו. אין לך את ה-overview, את הפרספקטיבה בחוץ. עכשיו, החיפוש הזה מוציא אותך החוצה. כל הזה מתחיל, זה שאתה יושב עם עצמך. מנסה לנוח. מנסה לנוח. מאיפה זה מתחיל? מזה שאתה מסיים את המשימות. איפה זה מתחיל? מזה שאתה מתאמץ לסיים את המשימות. מזה שאתה חושב כמה מהלכים קדימה. מאיפה זה מתחיל? כי כל דבר מתחיל באיזה מקום אחר. למה אתה לא... ככה. סתם, בלי סיבה. לא, למה באמת אפשר לקבל תשובה עכשיו? למה אני הבאתי את עצמי למצב הזה? כאילו, איך נקראתי? אבל כל תשובה שאני לא אתן לך, אתה תשאל אותי, ולמה זה היה מלך התחילה? אני אגיד לך, כי ככה, ולמה זה היה? לא, אבל למה אין תשובה באמת? תשובה שתספק אותי. כי הכל בלוף. כי השאלה בכלל מבוססת על בלוף אחד גדול. השאלה, למה רציתי, זה עצמו שקר. אתה בכלל מבדיל בין רציתי ללא רציתי, בין יש להם, ואז אתה מתחיל לשאול אותי, מי אמר בכלל שיש את השאלה? אבל עכשיו יש סבל, אז אני מדבר לך פחות סבל. מה? מתי זה היה פחות סבל? זאת אומרת שאם אתה קורא לאלוהים, לא משנה איזה אלוהים שאני כאילו מגדיר כאלוהים,